אנחנו נתחיל. ערב טוב לכולם, לנוכחים באולם ולצופים בבית. אני מאוד שמח לפתוח את הערב הזה, ואפילו אני אגיד שאני נרגש משום שתי חנוכות. כבר אנחנו רואים את חנוכה באופק, אז אפשר לדבר על שתי חנוכות. חנוכה אחת זה שיתוף הפעולה של סמינר הקיבוצים עם מרכז אדווה, שמבחינתי זאת הזדמנות מאוד חשובה לייסד שיתוף פעולה כזה. אני חושב שלא צריך להכביר מילים לתרומה החשובה של מרכז אדווה לשיח הציבורי, החברתי, בניירות, במחקרים, בנתונים שהוא דואג לספק לנו גם להוראה וגם למחקר. והחנוכה השנייה שככה כרוכה בערב הזה זה בעצם הפורמט שהוא די ראשוני, לפחות לנו כאן בסמינר הקיבוצים, הפורמט הזה של לערוך דיון שעיקרו משודר באינטרנט, וגם כמובן מנוצח באינטרנט, וכל הפורמט עם המצלמות מסביב הוא קצת מוזר למי שרגיל לשבת מסביב לשולחנות ופשוט לדבר. אז אני מקווה שאנחנו נתאקלם ונתרגל לאור הזרקורים. הדיון נולד על רקע שני תהליכים, או שני מוקדים הבהירו את הדיון הזה. אחד, זה עדי המחאה החברתית של הקיץ. המחאה החברתית בקיץ האחרון כללה בין השאר דיון חינוכי ער. בוודאי רבים מכם נחשפו או אפילו נכחו בקונגרסים החינוכיים שהיו ברחבי הארץ לאורך המחאה ואחריה. ובקונגרסים האלה נשמעה קריאה עולה וגוברת לקודם כל אי נחת מתהליכים וממגמות שהם נמצאים או רוכשים במערכת החינוך, ובעיקר אי הנחת הוא סביב ההתמקדות הגוברת והולכת בהישגים, בתוצאות, במדידה, וטענה או תחושה של הדוברים בקונגרסים השונים שההתמקדות הזאת מסיטה את המבט מהעיקר, שהעיקר זאת למידה, נקרא לה למידה בעלת ערך, בעלת ערך גם במובן ההשכלתי של המילה, גם במובן של המכוונות להבנה, גם במובן של החיבור למציאות החברתית והפוליטית, והתחושה שכל הדברים האלה נעלמים או מטשטשים והולכים בתהליכי ההתמקדות וההתכוננות למבחנים המשווים. והטריגר השני לאירוע הזה זה נייר העמדה שמרכז אדווה הוציא בקיץ האחרון, שהוא הנייר השלישי במספר שיצא בשנה האחרונה. מרכז אדווה הוציא שלושה ניירות עמדה, שהאחרון התמקד באמת במבט פנימה לתוך בתי הספר, לתוך העשייה הפדגוגית, לתוך תהליכי ההוראה והלמידה, ופרס שורה של הצעות וקווי מתאר למדיניות אלטרנטיבית לעולם ההוראה והלמידה הבית ספרי. ושני האירועים האלה ביחד בעצם ככה גרמו לנו, העירו אותנו לעשות, לקיים את הדיון הזה, שאנחנו רצינו להפגיש פה באמת גם את המבט האקדמי, גם את המבט של עולם המכללות להוראה מצד אחד, אבל גם את המבט של נקודת המבט של השטח, של מורים, של מנהלים, אנשים שמגיעים מהשטח וחווים את מה שמתרחש במציאות הבית ספרית, מתוך תקווה שנקודות המבט האלה יצטלבו לאיזשהן תובנות חדשות או תובנות מעניינות לפחות לגבי הצורך בהכשרת המורים. אני חושב שכשמדברים על הכשרת מורים בישראל סביב שני הטריגרים שדיברתי עליהם, אז אפשר לדבר על שני מתחים עיקריים. המתח הראשון הוא המתח שבין ההתמקדות בעולם הכשרת המורים, התמקדות מה שקוראים בז'רגון של עולם ההכשרה, התמקדות דיסציפלינרית, זאת אומרת הרצון הגובר והולך למקצע את מורי העתיד או את פרחי ההוראה בדיסציפלינות שלהם, בדיסציפלינות שעליהם הם אמונים כמורים לעתיד.
אל מול הרצון הזה מתנגש עם הרצון לפתח מורים, ופה יש ביטויים שונים ומשונים, אבל מורים, מקודם דיברתי על למידה בעלת ערך, אז נקרא להם כרגע מורים בעלי ערך. זאת אומרת מורים שהם באים מתוך איזושהי תחושה שליחותית, עם איזשהו רוחב יריעה אינטלקטואלי, עם איזשהו מטען מאוד מאוד עשיר, מטען פדגוגי מאוד עשיר, מיומנויות פדגוגיות שמאפשרות להם לחולל איזשהו סוג של פלא ונס ועניין בכיתות. ונדמה לפעמים שיש מתח בין שני הכתבים האלה, והמתח השני... סליחה רגע, המיקרופון שלך... דלו. שידבר במיקרופון השני. המתח השני הוא המתח העקרוני שנובע בעצם מהמתח הראשון, אבל הוא מתח עקרוני שנוגע להכשרת מורים באשר היא, והמתח הזה שואל את השאלה האם או באיזה מידה עולם הכשרת המורים צריך להכין את המורים להשתלב בבתי הספר כמו שהם, זאת אומרת להקנות להם את המיומנויות שנדרשות בבית הספר במציאות העכשווית, או לחילופין, האם ובאיזה מידה הוא צריך דווקא, עולם הכשרת המורים צריך להכין את המורים לשמש בתפקידי, נקרא להם הנהגה, לקראת תיקון של המערכת החינוכית. כל הדברים האלה אלה שאלות יומיומיות שכל בעל תפקיד מתחבט בהם, ומעוררות הרבה מאוד דיונים וויכוחים, החל מרמת המכללות וכלה ברמת המדיניות של משרד החינוך והמל"ג. אנחנו, הדיון כאן, אנחנו נחלק אותו לשני חלקים. בחלק הראשון אני אבקש מכל השותפים עוד יצטרפו אלינו תוך כדי, האגף הירושלמי של השולחן מגיע ככה יותר, באופן יותר איטי, אבל הוא יגיע, ואנחנו נתחיל בסדר ראשון שבו אני אבקש מכל אחד מהדוברים להציג בסדר גודל של 7 דקות, עם כל הקושי, להציג את התפיסה שלו לגבי השאלות העקרוניות, ולאחר מכן אני אאפשר גם לקהל שיושב כאן לשאול, להעיר, להגיב, ובזמן שיוותר אני אתן למשתתפים באופן חופשי להגיב או לדברי אחרים בשולחן או לענות לשאלות. תודה רבה, ערב טוב לכולם. אני רוצה להתחיל בהבעת תודה לניר מיכאלי על שיתוף הפעולה ועל האירוח ועל עמדת האכסניה הזאת לרשותנו. ובהמשך לדברים שניר אמר, אני רוצה לצטט את המשפט המפורסם של הסרט, בסוף הסרט קזבלנקה, יש לי הרגשה שזאת תחילתה של ידידות מופלאה. אז מקווה שזה יימשך אכן כך. אני אציג בכמה מילים את ההקשר הכולל של הנייר שלנו, של נוגה ושלי, וגם אומר שהבאנו כאן מספר עותקים של הנייר עצמו, אז מי שרוצה, רוצה, אחר כך אפשר לגשת ולקחת עותק. הנייר שלנו, קודם כל, בוודאי שהוא, נאמר, ירוויח הרבה מההקשר של המחאה החברתית, אבל אנחנו, זאת עבודה שנמשכת כבר למעלה מ3 שנים, וזה התוצר הסופי של העבודה הזאת, הנייר שעליו אנחנו דנים היום. אז אני אציג בכמה מילים את ההקשר. ההקשר הוא ניסיון להסיט, לשנות את כיוון הדיון הציבורי בנושא חינוך. לטעמנו הדיון הזה נשלט בעשור האחרון יתר על המידה על ידי אנשי עסקים וכלכלנים שבוחנים את מערכת החינוך מבחוץ. אם לצטט את חיים אדלר, פרופסור חיים אדלר מאוניברסיטה העברית, שקיימנו בשבוע שעבר דיון דומה, והוא אמר שהנייר שלנו הולך בניגוד לזרם שבודק את מה נכנס לקופסה השחורה ומה יוצא ממנה, אבל לא בודק מה קורה בתוכה. ואנחנו ניסינו לבדוק מה קורה בתוכה. לטעמנו, הבעיה שמוצגת כבעיה של מערכת החינוך בישראל איננה בעיה של מערכת החינוך כולה.
אלא בעיה של חלקים במערכת החינוך. יש חלקים שפועלים מצוין, ואני לא ארחיב על זה את הדיבור. הבעיה היא אי השוויון בתוך המערכת. כתבנו, וזאת הערכה גסה כמובן, שאנחנו מדברים על כשני שליש ממערכת החינוך שאינם מצליחים, בתי ספר ותלמידים שאינם מצליחים לתפקד ברמה הנורמטיבית, לא מגיעים בסופו של דבר למוסדות להשכלה אקדמית. אנחנו חושבים שזה נובע מכך שלא שהילדים לא מסוגלים, לא שהמורות לא מסוגלות, אלא שבתי הספר מלמדים פחות, פשוט פחות ושונה ממה שמלמדים בתי הספר שמגיעים להישגים נורמטיביים. הדבר נובע ממספר תהליכים שמוכרים פחות או יותר לכולנו, שבראשם המנגנון של הקבצה של הפרדה למסלולים שקובע מראש ומגיל צעיר מאוד שילדים מסוימים כן יגיעו להישגים הנורמטיביים, ילדים אחרים לא. שתי הקבוצות לומדות חומרים שונים בקצבים שונים ומגיעות כמובן להישגים שונים. ובכן, שם צריך למקד את המאמצים של המערכת כולה. נקודה שנייה, אנחנו חושבים שמקודת הזמן הזאת יש לנו ידע מקצועי והתנסות היסטורית מספיקות בישראל כדי להתמודד עם הבעיה הזאת. אני חושב שאנחנו יכולים לומר בביטחון רב, אני מרגיש ביטחון רב ואומרי את זאת, שאנחנו יודעים מה לעשות עם בתי הספר ועם התלמידים באותם שני שליש שלא מגיעים להישגים הנורמטיביים. אז ערב טוב, אז בהמשך לדברים של שלמה, שהיו מאוד קצרים, אנחנו מפרטים קצת יותר בנייר איך אפשר לעשות את זה, איך זה נעשה בבתי ספר שבהם זה נעשה. אני אדבר על ההשלכות של זה על הכשרת מורים. ואני אדבר על ארבע נקודות מרכזיות מאוד בקצרה כדי שנשמע את כל מגוון ההיבטים. ואנחנו מתמקדים בהשלכות להכשרת מורים. הכשרת מורים זה נושא רחב, אבל כיצד להכשיר מורים שיהיו מסוגלים לתפקד במערכת מהסוג שאנחנו חושבים שצריכה להיות. זאת אומרת, מערכת שהשאיפה שלה היא להביא את כלל התלמידים להישגים נורמטיביים ושאינה ממיינת ואינה מתבססת על לימוד בקבוצות כמה שיותר הומוגניות, שזה המוטו המרכזי של המערכת היום. לצערנו, מבתי הספר היסודיים אנחנו רואים את תהליכי המיון. אז אני אתחיל ואומר שאנחנו חושבים שצריך לעבוד עם כוח ההוראה הקיים. היום מדברים על להחליף את כוחות ההוראה, נעשה מזכורות בשמיים ונמיין וניקח את המורים מהמצטיינים באקדמיה וכולי. אנחנו חושבים שזו אותה תפיסה שהכתר מגיע לאיזושהי אוכלוסייה נבחרת שהיא פסולה לגבי תלמידים, היא פסולה גם לגבי מורים. אפשר לעבוד עם מרבית כוח ההוראה הקיים, צריך פשוט לשנות קצת את צורת הכשרת המורים, במיוחד במהלך העבודה שלהם בתוך בית הספר. הדברים האלה נעשו, המודל אולי המוצלח ביותר זה המודל הקנדי. הקנדים עשו רפורמה מאוד רצינית במערכת החינוך שלהם שהתבססה כולה על שדרוג ההכשרה של כוחות ההוראה הקיימים ועל הסכמים קיבוציים עם ארגוני המורים, ואנחנו חושבים שזה דרך המלך. יש היום הרבה מאוד תוכניות להסבת אקדמיים, נביא הייטקיסטים, כל הדברים האלה. עכשיו מתחילים להתפרסם נתונים אגב שרק כ-50% מהם שורדים בכלל את מערכת החינוך, אבל בכל מקרה אנחנו חושבים שזה בשוליים, זה לא יכול להיות הנתיב המרכזי להכשרת מורים. דבר שני זה הדגש על ההכשרה, וזה דבר שאני חושבת מתחיל לקרות, על הכשרה מתמדת במסגרת בית הספר, בתוך צוות בית הספר שבו המורה או המורה עובדים. אנחנו נשמע שזה נעשה היום, זה נעשה בבית ספר קדמה, בברנקובייס, אנחנו נשמע על זה. ואנחנו חושבים שזה המודל האופטימלי, זה תורם גם ליצירת צוות שהוא מגובש וסולידרי. וזה הכשרה שהיא נעשית תוך כדי עבודה במהלך השנים, שמבוססת הרבה מאוד על למידת עמיתים, ולא על איזשהו גוף חיצוני שאומר למורים, זה עכשיו הפדגוגיה הנכונה, או אלה הטרנדים החדשים. יש עוד מדינות שהדבר הזה נעשה בהם ונעשה בהצלחה. ואני חושבת שוב שהמודל הזה התחיל לחלחל למערכת החינוך, אבל צריך להפוך למודל מרכזי.
נקודה שלישית ומרכזית זה שההכשרה צריכה להיות הכשרה ללימוד בכיתה הטרוגנית. במודל שאנחנו מציעים אנחנו מדברים על שני מורים במקצועות היסוד בכיתה, ואנחנו מדברים על מערך סיוע מאוד מקיף ונרחב בכל בית ספר, וגם על מורים מלווים. המטרה היא לשבור את צורת הלמידה היום שבאמת בנויה על זה שמורה לא יכולה להתמודד עם כיתה מלאה, עם פערים גדולים, אז הפתרון האולטימטיבי נחלק לקבוצות לפי רמות, וזה מגיע לאבסורדים. השבוע שמעתי במקרה בבית ספר יסודי שהבן הקטן שלי לומד, יש תוכנית מצוינות, והיום מתקיימת ישיבה שבה רוצים לחלק את המצוינים בתוכנית המצוינות לשלוש רמות. כי גם עם הפערים של המצוינים אי אפשר כבר להתמודד, וזה נראה לאנשים טבעי מאוד. אז המטרה היא ללמד מורים איך כן להתמודד עם כיתה הטרוגנית, מתוך הנחה שיש תמיכה, יש תמיכה לתלמידים שמתקשים, מתוך הנחה שאפשר לחלק את הכיתה באופן ארעי, אבל לא באופן קבוע להקבצות שלומדות חומר שונה ושמוצב להם רף שונה. והדבר הזה נעשה, הוא נעשה אפילו פה בסמינר הקיבוצים, במגמה לפדגוגיה ביקורתית, יש ניסיון לעשות את זה, אבל זה עדיין דבר שהוא שולי בתוך הכשרת המורים שמתבססת על ההנחה הקיימת שללמד אפשר כיתות גדולות רק בהקבצות. נקודה רביעית ואחרונה, זה כדי שאפשר יהיה להקים מערכי סיוע בתוך בתי הספר. אנחנו חושבים שהרבה מההכשרה שניתנת היום רק למורות שלומדות חינוך מיוחד צריכה להינתן לכל המורים. מה שמכונה הוראה מתקנת, זאת אומרת אסטרטגיות ללמידה עם תלמידים שיש להם לקויות למידה מסוגים שונים, עם תלמידים עם מוגבלויות, צריכה להינתן לכלל המורים, כדי שהם יוכלו לשלב את זה בתוך הכיתה, אם זה כמורה עזר, אם זה כמורה ראשית. וכאן אנחנו רוצים לציין שהשראה לדבר הזה זה איזושהי וריאציה למודל שקיים בפינלנד, ששם יש פשוט מורים לחינוך מיוחד בכל בתי הספר, כחלק ממערך ההוראה הקבוע. אז גם כאן יש ניסיון של הדבר שנעשה ונעשה בהצלחה. אז מבחינתנו אלה ארבע הנקודות, אנחנו לא מתייחסים להיבט הדיסציפלינרי והיבטים נוספים, אלא בעיקר לאיך אנחנו שוברים את ההסללה היום בתוך המערכת, ואיך צריכה לראות הכשרת מורים שהיא מצד אחד לא מסלילה, ומצד שני יוצרת צוות הוראה סולידרי חזק בתוך בית ספר, עם מגוון של תפקידים שהופכים את ההוראה גם ליותר פרופסיה במובן הרגיל שלה, ועם תמיכה הדדית של מורים במורים. זהו, תודה. נעבור ישר לכל המכללות. אני אעביר את רשות הדיבור לפרופסור תמר אריאב. פרופסור אריאב היא נשיאת המכללה האקדמית בית ברל, עומדת בראש פורום ראשי המכללות האקדמיות לחינוך. אני חושב שזה לא יהיה מוגזם להגיד שפרופסור אריאב היא ממובילות עיצוב מדיניות הכשרת המורים בעשור האחרון, כיהנה בראש ועדה שקרויה לשמה ועדת אריאב, שניסחה את המתווים המנחים להכשרת מורים, שהיום מחייבים את כל המוסדות האקדמיים, מכללות, אוניברסיטאות, כל מי שעוסק בהכשרת מורים, ואני מניח שהיא תוכל להציג גם את מה שנעשה במכללות כתגובה לדברים שנאמרו או לאתגרים שהונחו, וגם את מה שראוי להיעשות. אני מקווה שאני לא אחזיר אותך, כי אני בחרתי נקודת מוצא קצת אחרת לדברים שלי. דווקא לקחתי משפט בעמוד 5 בדוח של מכון אדווה, שאומר שמה שנדרש כיום הוא לא ידע חדש כיצד עושים זאת, אלא נכונות פוליטית. אני לא יודעת כמה מכם קראו את הדוח של ה-OECD מאפריל 2011 שנקרא Building a High Quality Teaching Profession, Lessons from Around the World, שזה דוח שהוכן לפסגה שהתקיימה בניו יורק באפריל בנושא של מה קרה במדינות מצליחות מבחינת ה-Teacher Policy שלהם על כל הרצף של הכשרה, כניסה לעבודה וליווי המורה לאורך הקרנטיבה המקצועית שלו. ובאמת יש לנו הרבה מאוד know-how, אנחנו יודעים הרבה, ואני מסכימה מאוד איתכם שהנכונות הפוליטית זה המפתח. וברגע שאמרתי את זה, אני רוצה גם להגיד, להצביע על 8 חסמים שמבחינתי הם חסמים שיפגעו בנכונות הפוליטית לממש הרבה מאוד מרעיונות הטובים שנמצאים בנייר ושגם מן הסתם יעלו כאן בערב. אני אעשה את זה מאוד מאוד בקצרה. אגב, את ההרצאה הזאת נתתי במאהל נורדאו לפני כ-3 חודשים במסגרת המחאה על חסמים לקידום מערכת החינוך.
אז אני עושה את זה ממש על קצה הקרחון, ואחר כך אני אעבור יותר לנושא של הכשרת מורים. אז קודם כל, החסם הראשון הוא חסם אי הרציפות השלטונית. אנחנו נמצאים במציאות במדינה שבה בערך כל שנתיים שלוש מתחלף לנו שר, מנכ״ל, יו"ר מזכירות פדגוגית, ובעצם כל סבב כזה מציע מדיניות חדשה, יעדים חדשים למערכת החינוך, ובעצם אנחנו לא מצליחים לקטוף אף פעם את התוצרים של ההשקעות הקודמות שלנו, ואנחנו נמצאים בדלת מסתובבת מתמדת. החסם השני הוא חסם שקשור בחקיקה. אין לנו חוק שמסדיר את מעמד מקצוע ההוראה, ובכלל אין שיטתיות, עקביות וקוהרנטית בנושא חקיקה, אני לא אכנס לתוך הנושא הזה. החוק שעוסק בהסדרת מעמד המורה כבר נמצא הלוך ושוב, הלוך ושוב, בערך 7-8 שנים בין המשרד הזה למשרד הזה למשרד הזה, ואין רגולציה ואין סטנדרטיזציה של הפרופסיה. החסם השלישי הוא חסם ארגוני המורים. אני לא צריכה הרבה לספר על המאבק של שני ארגוני המורים בדוח ועדת דוברת, ועל הדברים שקורים במערכת שכתוצאה מהם באמת קשה מאוד לשפר ולשדרג את כוח אדם בהוראה, החל מזה שאי אפשר לפטר מורים גרועים, דרך זה שנותנים אוטומט, כמעט אוטומטית קביעות למורים לאחר זמן קצר, ובעצם הופכים כל רפורמה חינוכית חדשה לשינוי בתנאי העבודה ובתנאי שכר, ומקבעים בזה כל מיני עוולות, כמו למשל שעכשיו גם באופק חדש וגם בעוז התנורה, בעצם יוצרים מצב שלמורים אין זמן ל-lifelong learning, אין להם פשוט מתי ללמוד. וגם כשהם לומדים, לומדים במשבצות כאלה של 60 שעות, שזה כלום, זה בקושי קורס שנתי. בקיצור, הנושא של ארגוני המורים הוא מאוד מאוד בעייתי, ובמדינות אגב שהצליחו, עבדו מאוד טוב עם הארגונים, והארגונים הבינו שהנושא של השכר ותנאי עבודה הוא לא יהיה מפתח, או בוודאי לא הדבר המרכזי שבעקבותיו תהיה רפורמה בערכת החינוך. חסם רביעי זה חסם המגזרים. אני חושבת שיש לנו בלקניזציה מאוד מטרידה במערכת החינוך, שלא מאפשרת מדיניות כוללת, ולא ניתן לשרש אותה בגלל כוחות פוליטיים שנמצאים מאחוריה, ובעצם כל מה שאנחנו מדברים כאן היום חל אך ורק לגבי החינוך הממלכתי החופשי, אם כי בנייר שלכם אתם מדברים גם על הנושא של ביטול הזרמים, אשרי המאמין. חסם חמישי הוא חסם הבירוקרטיה. עלתה על הנושא הזה כבר ועדה דוברת שטענה שהמשרד הוא גם קובע את המדיניות, הוא גם מבצע אותה, והוא גם מעריך ומבקר. זה מה שנקרא אי הפרדת רשויות טוטלית. לטוב ולרע, ועדה דוברת הציעה מנגנון לטפל בדבר הזה, וזה לא התבצע, ואני חושבת שכתוצאה מזה נגרים הרבה מאוד עיוותים. יש ריכוזיות יתר במשרד החינוך, יש קושי לתאם בין היחידות בתוך המשרד, יש מהלכי מדיניות סותרים, אני אתן רק דוגמה קטנה, מעודדים מאוד מורים לעסוק בפיתוח החשיבה וחינוך לערכים, אבל בסופו של דבר בודקים הישגים לימודיים כאלה שניתן לקמת אותם וגם למדוד אותם. אז זה כל הנושא של איך משרד החינוך מתנהל, הוא גם כן חסם. חסם שישי, אני קוראת לו אוצריזציה. אני חושבת שהיום משרד האוצר בעצם מנהל כמעט כל דבר במדינה, וגם במשרד החינוך אני חושבת שהאוצריזציה השתלטה. אנחנו רואים הרבה מאוד קווי מדיניות שהולכים לפי הקו יתנו יקבלו, הכל נספר לפי יחסי עלות תועלת וכולי. החסם השביעי הוא חסם ההפרטה ומיקור החוץ. אני חושבת שאני לא צריכה להכביר במילים על כמות העמותות שמעורבות במערכת החינוך, על כמות מורי הקבלן שמועסקים במערכת, על התפרקות של המדינה מאחריות לנושאים מרכזיים כמו הכשרת מנהלים, מכינות קדם אקדמיות, ואפילו גיליתי שיש הכשרת מורים, כמו למשל בערבית, שיש כל מיני גופים פרטיים שעוסקים בהם. בקיצור, החינוך הציבורי נמצא בנסיגה, השוויוניות מתפוררת, גורמים לא מקצועיים נכנסים למערכת החינוך וגם דוחפים את האג'נדה שלהם. והחסם האחרון הוא חסם חוסר התכנון. אין לנו היום תמונת מצב במערכת החינוך, למשרד החינוך אין תמונת מצב לגבי הצרכים בתחום של הוראה. יש לנו נתונים של הלמ"ס על ילודה, על קצב פרישה של מורים, על צרכים גיאוגרפיים, מגזריים, דיסציפלינריים, חטיבות הגיל. בקיצור, לא יודעים להגיד לנו כמה צריך ממה ולמה צריך להכשיר. כתוצאה מזה, או שיש לנו תקופות שיש פתאום עודף מורים, ואז כריאקציה, תנועת מטוטלת, מקצצים במחסות, ואז נוצרת תקופה של חוסר מורים. בתקופה של חוסר מורים,
נכנסים למד במערכת הרבה מאוד אנשים שאין להם קוליפיקציות מינימליות לתפקיד. יש נתונים של הלמ"ס עוד משנת 2005 שמראים שכל שנה כ-2,000 אנשים נכנסים ללמד מערכת חינוך שלא ידוע לנו בכלל מה הם יודעים. אין להם תעודת הוראה, כנראה שגם אין להם תואר אקדמי, אנחנו לא יודעים מי הם. צריך בן אדם מבוגר בכיתה, ומנהל בית הספר לוקח מי שבא, במיוחד בחטיבות העליונות, למנהלים יש אוטונומיה עצומה, ובעצם לא כפופים לפיקוח של משרד החינוך, הם עושים מה שהם רוצים. אני רואה את זה כל הזמן בתי הספר, אנשים ללא הכשרה מלמדים ומכינים אפילו לבגרויות. אז כל החסמים האלה שאמרתי, ויש עוד הרבה אחרים, בחרתי להתמקד בשמונה, הם קצת מוצאים את הרוח ממנפרסים לגבי הנכונות הפוליטית לעשות צעדים אמיתיים. בכל הנוגע, אני בחרתי להתמקד בנושא של הכשרת מורים טרום כניסה לעבודה, ואני קודם כל רוצה להגיד מה אני חושבת שלא צריך לעשות, אחר כך אני אגיד מה אני חושבת שכן צריך לעשות. אז אני אתחיל בלא. לא להקשיח את תנאי הקבלה מעל הרף הקיים לגבי לומדים ל-BED, שזה תואר ראשון משולב תעודת הרואה, שכן אין בהכרח קשר ביניהם לבין התאמה למקצוע. אין שום מחקר שמראה לנו איזשהו דבר על כושר ניבוי של פסיכומטרי כזה או אחר לגבי היות האדם מורה טוב בעתיד. זה יכול להגיד לנו משהו על כישורי הלמידה שלו בזמן שהוא לומד לתואר, אבל לא יותר מזה. כמו כן, כשיש מחסור כרוני במורים, הקשחה כזאת מגבירה את המחסור עוד יותר, ואז התוצאה היא שבפועל נכנסים אנשים שעוד פחות מוכשרים מאשר האנשים שהיו יכולים לקבל, אולי יתקבל בתנאים פחות טובים. אני סבורה שלהפך, אנשים שיש להם תנאים סבירים, אבל יש להם מוטיבציה מאוד מאוד גבוהה, יש להם תכונות הולמות לחינוך, יש להם לאפשר להיכנס להכשרה, ולאחר שנה עד שנתיים לקבל החלטה לגבי התאמתם להוראה. ומי שלא מתאים להוראה, יגמור את ה-BED, ללא תואר בחינוך, ללא תעודת הוראה, גם זה לגיטימי. ככלל, אני מציעה להכביד בדרישות המעבר בסינון, זאת אומרת, לאפשר entry, לאפשר כניסה יותר רחבה של אנשים, ולבחון אותם תוך כדי הלימודים ולראות מי מתאים ולא מתאים, ולאפשר את הסינון. אנחנו במכללות לחינוך היום מתקשים לעשות את הסינון כזה, כי מי שאנחנו אחרי שנתיים אומרים לו שהוא לא מתאים, בעצם נשאר חסר כל. הוא בזבז שנתיים בלימודים, ואין לו מה לעשות עם זה, ולכן לפעמים אנחנו אומרים לו, תעשה עוד שנה עבודה מעשית, תחזור לקורס הזה, אנחנו מנסים לראות אם אפשר איכשהו להעביר אותו, ובמקרים חריגים אנחנו מנשירים. זאת לדעתי טעות, אבל צריך לאפשר לסיים גם ללא תעודת הוראה. אז אחרי שאמרתי ככה בעיקר מה לא, אני רוצה להגיד מה כן לגבי גיוס להוראה ואיך אני רואה את הדברים. צריך לגייס להוראה אנשים בעלי פרופיל אישי איכותי ויכולת מוכחת בתחומים אחרים, וזאת באמצעות מלגות לימודים ומלגות קיום. אתם תסלחו לי שנותנת שתי דוגמאות, אבל יש לי פשוט במכללה שלי דוגמאות לדברים האלה עם נתונים מאוד מאוד טובים. אחד זה תוכנית צוות לאקדמיים פורשי צבא, שאלה אנשים מאוד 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 איכותיים, מקבלים תנאים מיוחדים, הם נכנסים בשיעורים של בין לפחות 85% מהבוגרים להוראה, ומשמשים מורים שיש להם חוות דעת יוצאות מן הכלל בתוך מערכת החינוך. והדוגמה השנייה זה סטודנטים ל-BED שהם בוגרי תנועות הנוער, שהם אנשים כבר בסוף שנות ה-20 שלהם, שכבר עשו משהו בחיים ובאמת בוחרים אחרי הרבה ניסיון חינוכי, ובאים להמשיג את הידע שלהם ולקבל את התואר ותעודת ההוראה. המתווים שקודם ניר הזכיר אותם מאפשרים את הנתיב הזה. אנחנו כבר בשנת 2006, שלמה ישב איתי בוועדה, כבר אפשרנו את הנתיב הזה ואמרנו, מוכרחים לאפשר גם לאוכלוסיות אחרות, לאוכלוסיות הסטנדרטיות, להיכנס להוראה, וקבענו גם את מודל הלימודים שלהם. צריך לעשות מאמץ לגייס אקדמאים מחליפי קריירה. המדינה כבר השקיעה בהם בלימודים לתואר ראשון, לפעמים הם באים גם עם תואר שני ולפעמים עם תואר שלישי. הם צמאים לעשות שינוי ולהיכנס להוראה. יש לעבות את תוכניות ההכשרה לאקדמיים, הן במסלול החדש של המאסטר טיצ'ינג, והן במסלול של לימודי תעודה לאקדמיים, שלצערנו הרב אין לנו תקצוב הולם עבורו במכללות לחינוך, אנחנו מתוקצבים בערך על שליש מהלומדים. צריך לסחוב לתוך ההכשרה להוראה אנשים משכבות וקבוצות באוכלוסייה שתת מיוצגות כיום. אני בהרכב הנוכחי. גם אוכלוסיית המתקשרים להוראה היא יחסית הומוגנית מבחינה זאת שלמשל אין בה הרבה אתיופים, אין בה אנשים שבאו מתפוצות כמו ברית המועצות לשעבר וכו'. לאנשים האלה צריך לסייע, למשוך אותם להוראה, לתת להם את האפשרות ללמוד באמצעות מלגות,
וגם לעזור להם להיקלט אחר כך כמורים בתוך הקהילות שלהם, מה שאתם מתייחסים גם בנייר שלכם, על מנת להקטין את הניכור התרבותי, את השפה, את הדברים שכל כך יפה מתוארים בתוך הנייר. צריך להכשיר הרבה יותר מורים ממה שנדמה למשרד החינוך שהוא צריך. וכי למה? אני גם מתחברת להצעות שיש בה, שדיברה עליהן כרגע נוגה. אם אנחנו צריכים שתי מורות בכיתה, או מורה, כי מורה בכיתה קטנה, או מורה מלווה, איך שלא נקרא לזה, מדובר בהרבה יותר אנשי חינוך על אותה קבוצת ילדים. וצריך הרבה יותר כוחות הוראה. וזה עוד לפני שיישמנו את דוח ועדת טרכטנברג לגבי הגיל הרך, ששם בכלל מחכה לנו צורך עצום. יש לקחת בחשבון שההוראה איננו מקצוע לחיים. גמרנו עם הסיפור הזה, עם עם הלינגו הזה. כמו שאקדמאים מגיעים אלינו להוראה אחרי שהם היו בכל מיני מקצועות אחרים, ככה גם מורים יכולים לצאת מההוראה אל מקצועות אחרים, והמערכת צריכה לתת להם בכבוד. היום המערכת מטילה הרבה מאוד סנקציות ומסתכלת בצורה לא טובה על אנשים שיוצאים מתוך המערכת. ואולי לעשות מה שעשו גם במדינות אחרות, בנו להם נתיב קריירה לא בכיתה, אבל הם יכולים להיות מורים חונכים, מורים מלווים, מסעים, מרכזים של כל מיני תחומים בתוך המערכת וכו'. יש לקחת בחשבון ולא להיות מופתע מנשירה טבעית, ולא להאשים את המכללות לחינוך שהכשירה את המורה שאחרי 15 שנה הוא פורש, שהם אשמות בזה שהוא פורש. יש הרבה דברים שהם בתוך הלוגיקה הזאת, בתוך הלינגו הזה שמסתובב בחוץ, שצריך לטפל בהם. צריך לקדם חקיקה שלא תאפשר לאף אדם ללא השכלה אקדמית מתאימה ותעודת הוראה להיכנס וללמד. חוק מקצוע הוראה חייבים לסגור אותו. חייבים לבנות מערך השמה מסודר במשרד החינוך. פשוט לבנות דאטאבייס. מי שמחפש עבודה מכניס את הנתונים שלו, מי שמחפש מורה מכניס את הנתונים שלו, ולתת לשוק לעשות את העבודה. משרד החינוך לא מצליח להתמודד עם זה. אנחנו מאבדים כל שנה הרבה מאוד אנשים שמתרוצצים בשטח, מחפשים עבודה ולא מוצאים, מתחילים לעבוד במשהו אחר ואיבדנו אותם. אני חותרת. שני משותים. אני חושבת שכמו שאין עובדת סוציאלית למגזר הממלכתי ולמגזר החרדי, ואין אחות ואין עורכי דין ואין פסיכולוגים, אני חושבת שההוראה היא פרופסיה. ההוראה צריכה להילמד במוסדות אקדמיים רציניים. מי שצריך לעשות סוציאליזציה לסקטור כזה או אחר, יעשה את זה לאחר ההכשרה להוראה, לפי התחום הערכי שלו. אני חושבת שצריך לעשות מנגנון רישוי להוראה במדינת ישראל, כמו שבכל הפרופסיות האחרות. ולסופו של דבר אני רוצה לומר שכדי לאפשר הכשרת מורים איכותית, אני חושבת שהמכללות לחינוך חייבות לעבוד בסטנדרטים המקובלים בארץ ובעולם, וזה שהן כפופות לניהול משרד החינוך, מבחינתנו זאת בעיה מאוד כבדה. אנחנו חייבים להיות כפופים, כמו כל המוסדות על ההשכלה גבוהה אחרים, לבטאת. אם יהיה לי זמן, אחר כך עוד יש שאלה מהקהל, אני טיפה ארחיב. לסיכום דבריי, אם המערכת הפוליטית תתחייב לקדם מהלך של עשור לפחות לקידום הכשרת מורים ברוח ההצעות האלה והצעות אחרות, וגם תקדם, אני בכלל לא התייחסתי לכוח ההוראה שעובד בפועל בשדה, דיברתי כרגע על הפרי-סרוויס, אוקיי? אז אולי יש סיכוי שנתחיל לראות שינוי מהותי. אני חושבת שהרפורמות של אופק חדש ועוז לתמורה, כפי שאתם כתבתם בנייר שלכם, לא יעשו את העבודה הזאת. גם כל מקסמי השעה והקמולים שמשרד החינוך חדשות לבקרים מציע אותם, לא ייתנו מענה מערכתי. והנכונות הפוליטית לרפורמה אמיתית, לשינוי עומק, להטבעת DNA חדש, היא חיונית, אבל מחייבת להתמודד עם החסמים שאני הצבעתי עליהם בראשית דבריי, ששם הקושי אמיתי. תודה רבה. אנחנו נעבור עכשיו לשמוע קצת את כל השטח. נמצאים איתנו שני מורים צעירים מבית ספר זיו בירושלים, יובל סרי ושי הובר. הם שניהם, מעבר להיותם מורים, הם גם פעילים מאוד בתנועת מאבק, תנועת מורים שככה נכנסת למעורבות גדלה והולכת בניסיון להשפיע על מדיניות החינוך. וגם אני חושב שמעניין לשאול גם אותם לגבי ההכשרה שלהם, זאת אומרת ההכשרה שהם הגיעו מתוכה, ומה הקשר שלה
לאקטיביזם שהם נוקטים בו עכשיו כמורים מכהנים. וערב טוב. אז אני אענה לך, אני אענה לשאלה האחרונה שלך, אני אענה בשמי ואז תגידי גם את. אני רואה את עצמי קודם כל כאקטיביסט ואז כמורה. כלומר, המוטיבציה של להיות מורה היא באה מאקטיביזם, זה באמת ככה. אגב, הייתי באגודת הסטודנטים והיה את המאבק הגדול, אם אתם זוכרים, לפני כמה שנים, שהסטודנטים שבתו, בירושלים התחילה להתפתח תנועת חינוך, ופתאום תפס את עצמי, אמרתי, טוב, אולי שם אני צריך להיות. וככה התגלגלתי לתוכנית ההכשרה שלי. המקום שבו אני נמצא והרבה חברים שלי נמצאים, זה באמת מקום של מחפשים איפה להשפיע. ויש כל מיני זירות, אחת מהן היא באמת זירת החינוך. כשהמוטיבציה השנייה שלי ללכת לדבר הזה, ואני לא מסתיר את זה, זה באמת התוכנית האטרקטיבית שהציעו לי. אני למדתי בתוכנית שכבר לא קיימת היום, קראו לה תוכנית מלמדים. זה תוכנית להכשרת מורים למקצועות היהדות, בשיתוף מכון הרטמן בירושלים ואוניברסיטת תל אביב. כמו כל תוכנית יוקרתית, שגם שי למדה בכזאת וגם תספר, אז זה היה כמובן עם תמיכה כלכלית, מלגה, הכשרה טובה, קבוצה אינטימית, כל מה שאין בעצם באוניברסיטה רגילה. ובראש ובראשונה ההכשרה הייתה מאוד מאוד משמעותית עבורי. כלומר, ההכשרה הייתה שנתיים, צריכים לבוא בוגרי תואר ראשון, בסוף השנתיים האלה מקבלים תעודת הוראה, תואר שני בפילוסופיה יהודית באוניברסיטת תל אביב, וכמובן הכשרה מאוד משמעותית, זה גם מאוד אינטנסיבי, זה היה 5 ימים בשבוע, מהבוקר מ9 עד 5, ואני קיבלתי אישית המון. הדבר המרכזי שקיבלתי, וזה לפני שעוד הייתי בשטח, אני אגיע גם לנקודה, לסתירה שקצת קיבלתי בשטח, אבל זה הרגשתי כמו בבעד אחד, שתמיד הדבר הראשון שעושים שם, זה מסבירים לך קודם כל להיות קציני וקצין, וקצין ככה הכניסו לנו לראש כל מה את הקטע של להיות מורה, וזה, אתה חי במין בועה שהמורה זה בעצם, המעמד שלו הוא כמו, בתודעה, הוא כמו הרופא. היום הרופאים זה כבר פחות, אבל בתקופות יפות יותר של המדינה. כן, היום, כן, היום, היום נשארו הייטקיסטים אולי. וחלק גדול מההכשרה היה באמת הליווי הצמוד שקיבלנו. כלומר, היום בשבוע שבו לימדנו, צפו בנו אנשים מאוד מקצועיים, בעלי דרגות במשרד החינוך, אנשים מנוסים מאוד, מורים מאוד טובים, קודם כל הם מורים מאוד טובים. לא תמיד כל האנשים שאחראים על תוכניות הלימודים הם בהכרח מורים טובים. לפעמים הם נורא טובים בלכתוב תוכניות ובכיתה הם משעממים. זה קורה. ומורים מאוד טובים שישבו, צפו בנו, היו נותנים לנו הערות, היינו משתפרים, אני זוכר את התסכולים הנוראים שלי בחודשים הראשונים, שאני לא מצליח להשתלט על הכיתה, ומה אני עושה עם הילד המעצבן הזה, ואיך אני מעניין אותם. באמת היה לנו, במובן הזה, הליווי הצמוד שקיבלתי, זה הדבר המרכזי יותר מכל התכנים שלמדתי כדי להיות מורה למחשבת ישראל. כלומר, זה דברים שיכולתי לעשות גם בכל אוניברסיטה רגילה. אני חושב אבל שאני מסתכל על המערכת שבה אני מורה שנה שלישית. אני עכשיו מחנך כיתה ורכז שכבה. הקידום המהיר זה לא בגלל, אולי אני אפרגן לעצמי, זה לא רק בגלל הכישורים שלי, אבל זה בגלל המצוקה שיש בתוך המערכת. כלומר, היום אני אתחיל אולי בצורה מסודת, המצוקות הראשוניות שמורה נכנס לתוך מערכת היא, אתה נכנס לכיתה פעם ראשונה, אחרי הסבירו לך, לפחות הסבירו שאם אני אביא את התוכן הכי מעניין ואני רק אסקרן את התלמידים ואני אשאל את השאלה המארגנת את השיעור ואני אצור דיונים ויהיה ממש כמו הופעה. אני נכנס לכיתה ופתאום אתה מבין שיש כמה בעיות. אחת, התלמידים לא בהכרח מתייחסים, כלומר המורה הוא, אתה צריך לבנות את המעמד שלך, אין לך מעמד מובנה בכיתה, שזה אתגר ראשון. אתגר שני, גם אם אתה נורא מעניין, לא תמיד מה שאתה חושב שהוא מעניין, התלמידים חושב שהוא מעניין. הרבה פעמים בא לתלמידים לעשות דברים אחרים. זה אתגר, זה חלק מאותם ילדים, כולנו היינו במקום הזה. ואחד הדברים שאני לא קיבלתי כמורה, ואני לומד את זה עכשיו, זה איך אני מתמודד עם כל ה... איך אני מתמודד עם היכולת לעמוד מול כיתה של 35 תלמידים היום, אבל זה פחות או יותר המספרים, וגם להגיע לכולם, וגם לנהל שיעור של 45 דקות, שבו רובו הולך ללימודים ולא על משמעת. ואיך אני מגיב? לפעמים, אני אומר לכם, אני עבדתי כבר כמה גלגולים, אז בהתחלה הייתי צועק יותר חזק, אחרי זה הייתי מוציא החוצה, כלומר אתה עושה כל הזמן ניסיונות, וזה בלתי נמנע, אבל הרבה פעמים אתה מגלה שיש דרך מסוימת, היום אני כבר מכיר תלמידים, אז אני יודע שלכל תלמיד יש את הדרך שאליו מגיעים, ויש דרכים שאתה יכול, כלומר אתה יכול לגייס תלמיד לרענות שלך, זה דברים שלא מקבלים. אני לא מכיר אף מורה
שעבדו איתו על זה. אנחנו, המצוקה התחלו כשעשינו את ההכשרה וצפו בנו, ואז איכשהו חשבנו שזה בגלל שאנחנו צעירים והתלמידים לא סופרים אותנו, כי אנחנו עדיין לא מורים. אבל זה קורה הרבה וזה לפעמים קורה שנים. כלומר, אתה לא לגמרי יודע איך להתמודד עם הבעיות. אין איזה ספר הוראות שיתאר לנו מה יקרה, אבל בהחלט יש הבנה לצרכים הרגשיים. היום אני עובד עם היועצת, אני עובד עם כל מיני מורים מנוסים. אני מקבל את המידע באופן יזום. אני פונה ואני עושה, אבל הכשרה כזאת חסרה מאוד, כי בסוף, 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 אצלנו בבית הספר מדברים הרבה על קדושת השיעור. יש שיעור מתנהל, שיעור בכיתה, יש קדושה של השיעור. התלמידים לומדים, יש שיח מכבד גם, לא סתם הילדים צועקים, אתה צועק, לפעמים זה נראה כמו המולה, אלא יש משהו שקורה שם. והרבה מאוד, הרבה פעמים מורים מרגישים שלא קרה כלום ב-45 דקות האחרונות, אין הרגשה יותר מתסכלת מזה. אז זה דברים שאנחנו לומדים בדרך, אני עדיין לומד את הדבר הזה. אז זה משהו אחד שאני חושב שכמורה חסר מאוד בהכשרה. ואני שוב, אני רוצה לציין שאני זכיתי בתוכנית מאוד יוצא דופן, כלומר, גם הכשרה מאוד צמודה, גם קבוצה אינטימית, הרבה מורים לא זוכים לזה, הרבה מורים נכנסים לכיתה, ולי היה מקרים עם מורים שראיתי בבית הספר שמגיעים ונבלעים בתוך המערכת. כי גם בית הספר לא מסוגל, יש לנו מורה שהיא חונכת מורים חדשים, אבל היא לא מסוגלת לחנוך 20 מורים חדשים או 10 מורים חדשים. ואז הרבה פעמים אתה רואה מורים שמגיעים, נבלעים להם בתוך הדבר הגדול שנקרא חדר המורים, אין להם ליווי צמוד, אין להם חניכה, ולא בגלל שההנהלה לא רוצה, פשוט אין פונקציה כזאת. אין מורים, בעיניי בבית הספר צריך להיות לכל מורה חדש, אדם שהוא קבוצה של מורים מלווים, שכל התפקיד שלהם הוא להכניס את המורה הזה בחודשים הראשונים לתוך המערכת כמו שצריך. הרבה מאוד מורים אחרי השנה הראשונה בורחים, לא בגלל שהם לא מורים טובים, בגלל שהם כל כך מבועלים ואין מי שאף אחד לא עוזר להם, אז הם לא יודעים לעשות. ואני אומר לכם שאני ראיתי מורים שאני בטוח שהם יכולים להיות מורים טובים בתנאים אחרים. אז דיברתי על ההתמודדות בתוך מה שקורה בכיתה שאין לזה מענה, ודיברתי על ליווי של מורים בתוך המערכת. הדבר האחרון שאני אגע בו, יש הרבה דברים אבל אני אתכנס, הדבר האחרון שאני רוצה לדבר עליו זה המוטיבציה להמשיך להיות מורה. זה לא מספיק, שוב, אני באתי עם המון מוטיבציה ועם המון עידוד, ותפכו לי על השכם והייתי ממש, הכל היה טוב, ובאתי גם לבית הספר שבו עשיתי הכשרה ובחרתי את בית הספר, אני מאוד אוהב את בית הספר, באמת. אבל אין שום, כלומר, התחלתי כמורה מקצועי, אחרי זה הפכתי להיות מחנך והיום אני רכז. כל אחד מהשלבים האלה זה קפיצה אדירה בכמות הזמן שאתה משקיע. כשאתה מורה מקצועי, עיקר המטרה שלך הוא באמת, אתה מפתח את התכנים שלך, אתה לומד את החומרים, אתה מתמודד עם התלמידים, אבל אתה לא אבא ואמא של התלמידים, כי אתה לא המחנך שלהם. יש לך תפקיד חינוכי, אבל אתה לא המחנך שלהם. פתאום שאתה מחנך, נופלות עליך מסה של שעות ושל עבודה שאתה לא ציפית לה. והתמורה היא מאוד מאוד קטנה בקפיצה הזאת. היום כשאני רכז, אני בכלל לא מבין, כאילו זה היה, אני מגיע לבית הספר 8 בבוקר, אני יוצא ב-5 בערב, וזה לפני שעוד עשיתי את הדברים שאני עושה אחרי צהריים, בדיקת מבחנים ודברים כאלו. אני נורא נורא נהנה מהתפקיד, מאוד מאוד טוב לי, אבל אין לזה שום תמורה, כלומר כספית, אני לא מקבל שום תמורה על הדבר הזה, אז זה תלוי ב... 300 שקל. אבל, ואז היום אני עובד על מוטיבציה וכיף לי, ואני מנהל אנשים, ואני משפיע, ואני קובע. השנה החלטתי שהשכבה שלי עושה, מתעסקת בצדק חברתי, ויש לנו מלא דברים, כן, הולכים לכנסת ומדברים על כל היום צדק חברתי, כבר נמאס לי משמוע את זה. אז זה כיף, אני משפיע על הדברים שקורים. מצד שני, אני לא בטוח שאני אוכל לעשות את זה עוד הרבה שנים, כי לעבוד כל כך, באמת זה עבודה קשה, ואני לא מפחד מעבודה קשה, אבל לעבוד כל כך קשה כשאני, כמו הרבה מורים, עושה עוד דברים כדי להשלים הכנסה כדי, אז זה אין ספק שזה מוריד את המוטיבציה, ובהכשרת המורים לא מדברים איתך על הדבר הזה, על איך מתמודדים עם זה, נפשית. לדעת שנכנס תוך מערכת, ואיך אתה מתמודד עם הקשיים האלה, ואתה שורד במערכת ולא בורח מן כל נפשך לך. ערב טוב. אני באמת גם קיבלתי את ההכשרה שלי בתוכנית שנחשבת די יוקרתית, תוכנית רביבים, שמקבלת, ההגדרה שלה זה תוכנית מצטיינים להכשרת מורים למדעי היהדות, וזה באמת קודם כל תוכנית מצטיינים שדורשת נתוני קבלה של תוכנית מצטיינים באוניברסיטה, והרבה מהבוגרים שלה הם באמת מצוינים, והם מבלים היום בכל מיני אוניברסיטאות נחשבות בחול, או עושים את הדוקטורט שלהם פה בארץ.
אנחנו מחויבים בסיום ההכשרה לארבע שנות הוראה, שחלק מהבוגרים אפילו את הדבר הזה לא שורדים, כי יש משרות מחקר מפתות, והרבה מהאנשים שהם כן מורים, הרבה מהעמיתים המצוינים שלי לתוכנית, כיוון שהם כל כך מצוינים וכל כך מאמינים במצוינות, הם גם מלמדים בבתי ספר מצוינים כאלה, שגם ההורים מצוינים וחשבון הבנק מצוין, הציונים של התלמידים מצוינים, וזה נפלא, זה רחוק מאוד זה רחוק מאוד מהחזון של הדוח הזה שקראתי אותו כשהוא יצא, ואני מאוד מאוד מזדהה עם היעדים שהוא מציב, ולכן גם מזדהה עם הרעיון שהעבודה צריכה להיות עם הכוחות בשטח. אני מאוד לא אוהבת את השיח על רמת המורים ואיך נעלה את רמת המורים, כי אני חושבת שהבעיה היא באמת לא רמת המורים. אני קיבלתי הכשרה בתוכנית שההיגיון מאחוריה הייתה שאנחנו נכניס מורים נורא טובים לתוך המערכת, והם ישפרו אותה בעצם להיותם כל כך משובחים, אבל המורים האלה בורחים מהמערכת, או בורחים ממה שבעיניי הוא לב ליבה של מערכת החינוך, שאלה באמת בתי הספר הציבוריים והאינטגרטיביים, כמו בית הספר שאני בחרתי ללמד בו, שבעצמו מאוד מאוד קשה לו להחזיק את המקום הזה של להיות בית ספר רגיל, וגם הוא כל הזמן בודק איך אפשר למיין יותר ולהפוך את התלמידים ליותר מצוינים ואת החשבונות בנק של ההורים הנכונים. אני חושבת שכדי להגשים את היעדים של התוכנית הזאת, אנחנו צריכים מורים שהם אנשים עם תפיסת עולם עמוקה של הומניזם, ואנחנו צריכים מורים שהם מרדנים. וכמה שאני אוהבת את התוכנית הזאת, יש לי הרגשה שזה הסיוט הכי גדול של מקבלי ההחלטות היום במשרד החינוך. הידע שדרוש לי היום כדי להפוך להיות מורה טובה יותר, הוא לא נמצא במכללות להכשרת מורים, אני חושבת, הוא לא נמצא באוניברסיטאות, הוא לא נמצא במרכז פסגה ומרכזים דומים שבהם משרד החינוך נותן את ההשתלמויות וההכשרות המשמימות והמדכאות שהם זלזול באינטליגנציה של המורים ושל התלמידים. צריך להביא לשם סריגה כדי לשרוד את זה, או איזה ספר טוב או משהו. הידע לא נמצא שם. הידע נמצא, אני אגיד מה אני חושבת שכן נמצא שם. אני חושבת שבהכשרות המורים לפני הכניסה להוראה, פרחי הוראה צריכים להיחשף לתיאוריות חינוכיות, לתיאוריות חברתיות, לגבש ולפתח את תפיסת העולם שלהם ואת הכלים המחשבתיים שיאפשרו להם לא להיכנס לתוך המערכת ולהפוך להיות המורה הקטן הזה שהאוצר ומשרד החינוך כל כך אוהבים, שממלא את תפקידו ומכין לבגרות ומתרוצץ בתוך המבוכים האלה ולא מרים רגע את הראש כדי לבדוק איפה פתח היציאה מהמבוך הזה, והאם באמת לשם אני רוצה לשלוח את התלמידים שלי. אז זה מה שאני חושבת שצריך לקרות במכללות, אבל ההכשרה המעשית צריכה להיות בד בבד עם הכניסה להוראה ותוך כדי העבודה בבתי הספר, והידע מצוי אצל המורים הוותיקים. יש שם אצל המורים הוותיקים והמנוסים והמקוריים, ויש בכל חדר מורים את המורים האלה שעושים עבודה נפלאה, אף אחד לא יודע איך הם עושים את הקסם הזה. המערכת לא יודעת איך לנצל את הידע שלהם ולהעביר אותו הלאה. ואני רוצה לסיים ולתאר תופעה שאני חושבת שהיא די חדשה, ואני חלק ממנה גם כמורה שמקבלת הכשרה וגם לאחרונה כיוצרת של הכשרה מהסוג הזה,
וזה הכשרות מורים שנוצרות על ידי מורים. אני לפני שנתיים למדתי בקורס אצל קלרה, בקבוצת לימוד. קלרה ובית ספר קדמה לקחו על עצמם, בטח על זה באת לדבר היום אני מניחה, בין היתר, לקחו על עצמם לסגור את ה... לנסות לתת מענה לצורך הכל כך בוער הזה בהכשרה של מחנכים, שיובל קודם דיבר עליה. ומורות, נשות חינוך מהשטח, ישבו וחשבו מה צריך לדעת, מה התהליך שצריך לעבור כדי להפוך להיות מחנך טוב יותר, ויצרו את ההכשרה הזאת. זאת הייתה השתלמות שהייתה שווה הרבה יותר מכל ההשתלמויות האחרות שהלכתי אליהם של משרד החינוך, וגם יותר מהרבה מההכשרה שלי באוניברסיטה. אז זו דוגמה אחת. ודוגמה אחרת, לפני בערך חצי שנה, יחד עם עוד שתי מורות, אני יזמתי השתלמות מורים, שעכשיו נפתחה הקבוצה השנייה שלה בירושלים, ויש קבוצה נוספת בתל אביב שפועלת, ונפתחת בקרוב קבוצה בחיפה, שנקראת אני מורה פוליטית, ונועדה לתת מענה למורים שמוטרדים מחדירה של מגמות אידיאולוגיות מכיוון מאוד מסוים, בתמיכה גורפת של משרד החינוך, בין אם זה דרך משרד החינוך ששולח את התלמידים לסיורים דרך עמותת אלעד או בחברון, ובין אם זה דרך כל מיני עמותות פרטיות שבאמצעות הכסף חודרות לתוך בתי הספר, כמו רוח יהודית או מסע ישראלי. ואנחנו הבנו שיש יותר ויותר מורים שמרגישים שאחת הבעיות הבוערות ביותר היום בתוך מערכת החינוך זה, הייתי רוצה להגיד שחיקה של ערכים דמוקרטיים, אבל זה פנטזיה, אין ערכים דמוקרטיים שישחקו. של פשיזם וגזענות שמשתוללים בתוך הכיתות ובתוך בתי הספר, בזמן שהחבר'ה במשרד החינוך מודאגים מזה שהזהות היהודית לא מספיק חזקה, וחושבים איך לשנות גם את תוכנית הלימודים במחשבת ישראל בכיתה ט' שעוסקת ב קדושת חיי אדם, גם שם אולי עדיף להזיז את זה הצידה ולהוסיף עוד תוכנית על זהות יהודית וציונית. וגם את תוכנית הלימודים באזרחות נשנה, שתהיה קצת יותר בענייני מורשת וקצת פטריוטיות, קצת אהבת מולדת. אז גם שם, מתוך הצורך שהרגשנו שיש, יצרנו את התוכנית הזאת ששותפים לה היום, כמו שאמרתי, בירושלים, כבר קבוצה שנייה שהתחילה אתמול. כמובן שאני מחכה להזמנה לשימוע במשרד החינוך, אני מצפה בחיליון עיניים. השר כבר הודיע שהוא מתכוון להזמין אותנו. ואני באמת חושבת שכדי לעשות את הדבר הזה, מה שהדוח מציע זאת מהפכה. זה לקחת גם את השכבות שהן היום המוחלשות ביותר, ולתת להם להיות חלק בחברה הזאת, ולתת להם הזדמנות אמיתית, לתת לילדים האלה את מה שמגיע להם. צריך בשביל זה מורים מהפכנים, צריך בשביל זה מורים מרדנים. ואני מקווה שעוד הרבה מורים יצטרפו למה שקלרה מנסה לעשות, ולמה שאנחנו בעני מורה פוליטית מנסות לעשות. ואנחנו נצטרך ליצור לעצמנו את ההכשרות של עצמנו, ואנחנו נצטרך, כמו שהמצב נראה היום, להיאבק במערכת ולהגשים את זה גם בלי שיתוף הפעולה של משרד החינוך או של משרד האוצר. אנחנו נעבור לפרופסור שלמה בק. פרופסור בק מרכז היום את ראש תחום איכות אקדמית במכון מופת, בעבר כיהן כנשיא מכללת קיי בבאר שבע, כותב וחוקר את תחום הכשרת המורים במשך הרבה שנים, ומביע הרבה עמדות ביקורתיות לאורך השנים כלפי הכשרת המורים. ואולי, שלמה, אולי אתה
ככה, תוכל לעשות איזשהו חיבור בין ההמלצות של, של תמר לבין התביעה למורים מרדניים? אני רוצה כמה הערות באמת קצת יותר כלליות כדי לראות, למפות או למקם את הכשרת המורים באיזשהו קשר שיהיה קצת יותר נוח לטפל, ואחר כך להעלות כמה הרהורים וכמה סוגיות יותר קונקרטיות. אנחנו כבר פחות או יותר בארץ בעשור השני של גל של הפרטה ושל נאו-קפיטליזם ושל נאו-ליברליזם וכל השמות היפים הללו. ואנחנו נמצאים במקום שבו ההסט של המערכת היא דהרה כמעט ללא רסן לעילי אחד, שזה הציונים. לא עושים שום דבר אחר בבית ספר חוץ מציונים, כי אין זמן לשום דבר. צריך להספיק להתכונן למבחן ולהגיע להישגים טובים. וכל זה נעקף על ידי משרד החינוך בתור תרבות בסיסית של חוסר אמון במערכת. זאת אומרת, אנחנו כל יום שומעים כל פעם מכיוון אחר, שעל אלה אי אפשר לסמוך, ואלה לא עושים את העבודה, ואלה לא בסדר, ואלה לא יודעים למה הם רוצים. וכל מי שמנסה לעשות משהו בכלל לא מבין מה הוא רוצה, כי או שהוא בכלל פרופסור, אז זה בכלל אין מה לדבר איתו. ואם הוא מורה, אז מה יש להתחשב בו? הוא רק מורה. זאת אומרת, לאיזה כיוון שלא תלך, המערכת מונעת כל תהליך של הרהור בעין והרהור ב-A על הדברים שהיא רוצה. והתרבות הזאת, שהיא תרבות של בסיסית, של חשד, מקרינה על כל ההיבטים של בית ספר. זה לא כל כך מקרה שבית הספר בישראל במיוחד סובל מתרבות אלימה באופן מיוחד. כשאף אחד לא מאמין לאף אחד, אז התוצאה היא אלימות שרצה כל הזמן ופושטת. אז הניתוח של למה ואיך וכולי הוא בעייתי, אפשר להביא כמה תיאוריות, לא צריך כאן. מה שחשוב כאן זה לראות אם אפשר לעשות משהו עם הסיפור הזה. ואני דווקא במה שקרה בקיץ, והייתי בלא מעט אירועים של הפעילות, אם יהיה מומנטום, זאת אומרת שהמורים גם ירגישו שיש להם כוח לעשות משהו כמורים, אני מקווה שמשהו יזוז לכיוונים אחרים. ואני רוצה דוגמה או שניים של כיוונים אחרים, חלקם מתחברים עם דברים שנאמרו קודם וחלקם הולכים לכיוון אחר. ואני רוצה להתחיל מזה שכשאנחנו מדברים על הוראה, ואתה ציינת קודם את המתח שבין המקצועות ובין היריב. באנגלית הרבה יותר קל להסביר את זה. באנגלית יש להם אותה מילה מופיעה, וזה המילה subject. אבל מצד אחד יש לך subject matter, ומצד שני יש לך subject בן אדם. אנחנו העברנו את כל מרכז הכובד מהוראת subject, במובן של הוראת בני אדם, להוראת subject matter. גם זה לא, אנחנו רק מודדים את זה, אבל אנחנו צריכים את הסיפור הזה להתחיל לשבור. אנחנו צריכים להחזיר באיזשהו מקום איזושהי מחשבה יותר ביקורתית אבל יותר פרודוקטיבית על הדברים הללו. ואני רוצה להשתמש בדוגמה של פינלנד, כי כולם כל הזמן מדברים עליה כי היא מספר אחד בעולם בכל המבחנים הבינלאומיים, אבל מעניין מאוד למה. בפינלנד עד היום המורה בבית ספר יסודי הוא מורה כולל. הוא לא מורה דיסציפלינרי, הוא מורה כולל, הוא מלמד הכל. זה מחייב הכשרה הרבה יותר רצינית, ותכף אני אגיע לזה. אבל הוא מכיר את הילד, הוא לא מורה של מקצוע. וזה הבדל עצום. משום שברגע שמישהו הוא מורה של ילד, הוא מכיר אותו ויודע איך לטפח אותו, ויודע איך לדבר איתו. אתה דיברת קודם על הנקודה הזאת. ויודע איך להעצים אותו,
אז אחר כך להישגים הלימודיים מגיעים כבר by the way. אז זאת הערה ראשונה. אנחנו צריכים לשים דגש על הוראה כמקצוע של חיים ולא כמקצוע של סאבג'קט מטר, על למידה ולא על הישגים. זה הכל סיסמאות שאפשר לדעת, אפשר להראות איך עושים את זה. המערכת של היום, הדבר שהיא צריכה לעשות במיוחד ב4-5 שנים האחרונות, ואני קצת מסתובב בבתי ספר וקצת מדבר עם הורים, והבירוקרטיזציה שאת דיברת עליה היום סוחבת לכיוון של המורה כפקיד, זה אפיון חדש אגב, לא היה קודם, המורה כפקיד, כל הזמן ממלא תפסים. אז חינוך מזה לא יצא, והישגים מזה לא יצאו, לא יצא, וילדים שלומדים לא יצא מהדבר הזה, ומי שילמד, ילמד למרות את המערכת ולא בגללה. וצריך לעצור את זה, כי זה דברים שהם בדמנו הסיפור הזה. מעניין לראות מה עושים בפינלנד מבחינת הכשרת מורים. אולי הדבר הראשון שצריך לומר, והסיפור בפינלנד התחיל לפני 30 שנה. זה לא שהיום פתאום יש להם הישגים. הם עובדים על זה כבר 30 שנה. זאת אומרת, יש פה חשיבה לטווח ארוך, מסודר, שיטתי, והדיברת קודם, למרות שגם שם לפעמים יש רציפות שלטונית, אבל יש איזושהי מחשבה אחת שסוחבת קדימה שלא נתונה כל הזמן לזעזועים ולשינויים יומיומיים כמעט. מה שהם עשו בפינלנד, ההחלטה הראשונה שהם קיבלו, זה שאין טיפול רק בהכשרת מורים, ואין טיפול רק במורה בבית ספר יסודי, ולא מדברים רק על פערים או על כל מיני דברים אחרים, אלא בונים תוכנית מקיפה לכל השלבים של המערכת. מרמת הילד, שם זה בגן, עד רמת התואר השלישי באוניברסיטה. זאת אומרת, הראייה היא ראייה מקפת, ומתוך זה איך מכשירים מורים נגזר מהתשובה לשאלה, איזה מורה אני רוצה לראות בבית ספר שעובד בתוך התוכנית הזאת. ואם ההגדרה הפינית הייתה שאנחנו רוצים ילדים שחושבים וילדים שחוקרים וילדים שמפעילים את הראש בתוך בית ספר, וזאת הייתה התשובה שהם נתנו לעצמם, אז אני בהתאם לזה גם צריך לבנות את הכשרת המורים. זאת אומרת, יש כאן איזושהי תפיסה אחדותית. מה שקורה היום זה שבמכללות למשל יש לנו רעיונות נהדרים על כל מיני דברים שצריכים לקרות במערכת, לפעמים אין להם קשר עם מה שקורה במערכת בגלל הבירוקרטיזציה וכל המהלכים האחרים. מה שיוצאים זה מורים מתוסכלים, מורים שבאים אלינו ואומרים, אבל מה שלמדת אי אפשר ליישם, וכל מיני דברים מהסוג הזה, וחבל על כל המאמץ. הם הראשונים אחר כך לפרוש, והדוגמאות אתם ציינתם קודם. אז הדבר הראשון זה בנייה של איזושהי תוכנית קצת יותר הוליסטית וקצת יותר כוללת. הדבר השני, בפינלנד הגיעו למסקנה שאם רוצים שהילד יחקור ויגלה עניין בלמידה, הראשונים שצריכים לגלות עניין בלמידה זה המורים שלו. זה נשמע קצת בנאלי, זה ברור, אבל צריך לעשות את זה. איך עושים את זה? הופכים את ההוראה למקצוע שמחייב תואר שני עם תזה. רק כך המורים ילמדו לחקור. הרי מ-BA אי אפשר ללמוד לחקור, אתה לא לומד שם איך חוקרים. אתה לומד איך חוקרים אם אתה עושה את החקר לדבר רציני. אתה לומד אותו, אתה יודע איך לעשות אותו, אתה יודע איך ללמד לעשות אותו. ולכן בפינלנד כחובה, אין מצב אחר. כל מי שרוצה להשתבץ בהוראה חייב להיות בעל תואר שני עם תזה. התוצאה אחרי 30 שנה, שעל כל מועמד להוראה, יש להם 100, על כל מקום יש להם כ-100 מועמדים. זה מקצוע יוקרתי בצורה בלתי רגילה. מה? 1-10. תלוי איפה. יש פקולטות של יותר ופחות. זאת אומרת, מי שרודף זה הסטודנטים רודפים אחרי המקומות, לא ההפך. אם משלבים בזה, מה שהפינים עושים, כי התוכנית היא ארוכה, היא 5-שנתית, אם משלבים בזה גם מקום מרכזי לעבודה המעשית, להתנסות, למחקר על ההתנסות, מגיעים בסופו של דבר למצב נורא בנאלי ומוזר בעיני המדיניות הישראלית, ש למרות שהיא לא לשמה, בא לשמה. לא עושים את הכל בשביל ציונים, אבל גם מגיעים לציונים. פינלנד, המבחן הראשון שיש זה המבחן הבינלאומי. אין מבחנים במערכת בכלל.
אין מושג שנבחן בתוך המערכת של פיזה. אז אלה כמה דוגמאות כדי להראות שהחשיבות היא לשנות את צורת החשיבה ולשנות את התפיסה של מי הוא המורה ולהדגיש את העניין הזה שמה שאנחנו רוצים זה לא מורה טכנאי ולא מורה פקיד אלא מורה משכיל שמסוגל לעורר בתלמידים את אהבת הידע ואת הרצון לדעת ואת הרצון לחקור. אני רוצה הערה אחת אחרונה למה שמאוד מקובל היום בארצות הברית, הולך ופושט כשדה קוצים, וגם בארץ כבר יש כל מיני ניצנים, תמר בוודאי מכירה, וזה כל מיני תוכניות אלטרנטיביות, שיש טובות ויש פחות טובות. יש תוכנית אחת שאני ראיתי אותה עכשיו באינטרנט מפורסמת בכל גדול בארצות הברית, שנקראת רילי, שנקראת מרוץ. התוכנית הזאת עושה קיץ של 3 שבועות ושולחת אנשים לעבוד. זהו, זאת ההכשרה להוראה. לא בדיוק, חותם עוד עושה כמה דברים יותר מזה. חותם יותר דומה ל-TFA, ל-Teach for America, שגם איתה יש בעיות, אבל זה עוד יותר גרוע מ... עכשיו, איך הם נותנים, למי הם נותנים שם תעודת הוראה? אתם יודעים למי? למי שמשובץ בכיתה במשך שנת עבודה, ובסוף השנה הראשונה לעבודתו תלמידיו הצליחו בבחינות יותר ממה שהיה קודם. מי שלא מצליח בזה לא מקבל תעודת הוראה. אז אתם רואים, הסכנה ישנה בפתח, אנחנו הולכים לשם. אז אחד זה לעשות את ההוראה יותר רצינית מבחינת התואר ומבחינת המשך. לא לקדם כל מיני תוכניות שהן תוכניות פרטאצ'יות או תוכניות לא רציניות, ויש לחץ היום במערכת לעשות כאלה דברים. כדי שכולם יראו. והדבר האחרון בהקשר הזה זה לקיים דיון ציבורי על מטרות ההוראה, מה רוצים ממערכת החינוך בארץ, איזה דמות של מורה, איזה דמות של תלמיד, כדי שאפשר יהיה לקיים איזשהו מערך החלטות מושכל. עכשיו, אחת ההצעות הייתה להקים מועצת חינוך שתעסוק בדברים הללו, אבל בארץ זה ישר יהיה 5 דתיים מפה, 3 דתיים משם, אז אני צריך להיזהר, צריך להיזהר מזה, אבל אם זה היה אפשרי, זה היה פתרון הטוב. תודה. אנחנו, שי מקודם ציינה לשבח את ההשתלמות שעברה בבית ספר קדמה אצל קלרה יונה, אז אנחנו נעבור לקלרה לשמוע איך היא עושה את זה. קלרה ניהלה את בית ספר קדמה בירושלים, פעילה אקטיביסטית בתנועת הקשת הדמוקרטית המזרחית במשך הרבה שנים, פעילה חברתית. בבקשה. מה שאני רוצה להגיד זה שבאמת, קודם כל תודה לשי, שזה באמת כאילו כמה אחרי שנתיים זה נמצא שם, אז זה עושה כיף. ואני רוצה להגיד שבאמת שרוב הדברים שנאמרו פה, כן, גם ברמה של המכלול, גם ברמה של המקרו, גם ברמה של הכשרת המורים והמורות, להרבה דברים אני מאוד מסכימה. אני חושבת ש גם מה שרמי וגם מה ששי דיברו באמת על שאני בתוך בית ספר כבר עברתי, קיבלתי תעודה, כן, אני כבר מורה מוסמך, כן, וכל הדרמה שבעצם קורית כשמגיעים לבית ספר. ממש בכמה משפטים אני רוצה להגיד שבית ספר קדמה בירושלים בעצם הייתה לנו באמת זכות גדולה עם ההוגה שלמה סבירסקי בעצם להקים בית ספר בשכונת הקטמונים בירושלים, שהוא יהיה בית ספר עיוני, שלתלמידים יהיה כיף לבוא לבית ספר, בית ספר מזין עד בית, שתלמידים ישמחו לבוא לבית ספר, שתלמידים יהיה להם כיף להיות בתוך מה שקורה בבית הספר, בלהתרגש בלמוד מתמטיקה, בלהתרגש לדבר על צדק חברתי, בלהתרגש לדבר על גיל ההתבגרות, לדבר כן על מה מטריד אותי ומה ראיתי היום ומה אני חולם ואיך אני רוצה שהחברה תיראה ואיך אני רוצה את המשפחה שלי, דרך השוואות, כן, ולמידה כל הזמן. עכשיו, בכדי שבית ספר באמת יהיה כזה, כן, צריך פשוט שהמורים והמורות יהיו כאלה, זאת אומרת, כי בעצם התלמידים והתלמידות בעצם נפגשים ונפגשות ביום יום, כן, מול צוות בית הספר, ולכן מבחינתי
והיה מאוד מאוד חשוב לבנות את בית הספר כך שלמורים ולמורות יהיה כיף מאוד לבוא לבית ספר. כן, בשבילי זה היה הבית השני שלי, לצוות זה היה הבית השני, זאת אומרת זה היה מקום שיש קבוצה של מבוגרים ומבוגרות שיש להם תפקיד, שעושים תהליך של היכרות, של למידה גם עם עצמם. כן, נגיד שאני בעד צדק חברתי, צריך לבדוק למה אני מתכוון כשאני אומרת צדק חברתי ומה אחרים חושבים על זה. כשמדברים על זכויות הילד והילדה, אז כן, זה תוכנית לימודים שנלמדת בבית ספר. כן, ובתהליך הזה המורים והמורות בעצם גם בונים את תוכניות הלימוד. אז נכון, בכיתה י' אנחנו מתחילים עם הבגרויות ואין הרבה משחק, אבל עד אז רוב התוכניות הלימוד שלנו בקדמה הן תוכניות שאנחנו בנינו. יש כן, יש קורס בסוציולוגיה שמלמדים פמיניזם כל השנה, זאת אומרת מלמדים שנה שלמה את הנושא של זכויות אדם, מלמדים שנה שלמה את הנושא של הסכסוך הישראלי פלסטיני. כן, לא במקום של להטיף מוסר ולא במקום כן להיות כן שליטה על הידע, אלא להביא את נקודות המבט השונות כן לגבי הדבר הזה, שמותר לדבר על הפחד מהצבא ומותר לדבר על שאני רוצה להתגייס לצבא. זאת אומרת באמת מאפשר באמת בגיל ההתבגרות לתת כן לקבוצה של נערים ונערות, וכולנו היינו שם, כן, שמחפשים את הזהות שלהם, זה בדיוק הזמן שהם עסוקים בזה, ואפשר לעשות את זה דרך לימודי היסטוריה ודרך לימודי גיאוגרפיה. ובמובן הזה אחד התפקידים המאוד מאוד חשובים שבנינו בבית הספר, וזאת אמירה מאוד מאוד חד משמעית, זה בעצם המלווים והמלוות. כן, אין בקדמה למשל מושג מחנך או מחנכת כיתה, מתוך רצון גם לשנות את התפיסה לגבי מה זה מחנך כיתה. כן, אני לא יודעת, כל אחד יחשוב על מחנך או מחנכת שהייתה לו משמעותית, אם היה אז התמזל מזלכם. ובמובן הזה מאוד מאוד היה חשוב בעצם להפוך, כן, את צוות המחנכים והמחנכות ללב של בית ספר. זאת הקבוצה שבעצם מתמודדת מול ההורים, מול התלמידים, מול הקטע ההישגי. זאת אומרת, מתמודדים עם הכל, הם צריכים להיות הפסיכולוגים, הם צריכים להיות העובדים הסוציאליים, צריכים להיות לפעמים האבא, לפעמים החבר, לפעמים השוטר, אוקיי? ובמובן הזה כאילו, מי בכלל הכין אותי לדבר הזה? ובמובן הזה באמת, התפקיד הוא באמת בקדמה של המלווה, הוא מאוד מאוד רחב, שבאמת ליצור קשר בגובה העיניים עם התלמידים והתלמידות, לדבר איתם בגובה העיניים, בדברים שמעסיקים אותם, ובאמת להיות במקום שלה ללוות, כי בעצם אנחנו לא יכולים לשנות בני אדם, בני אדם משנים את עצמם, אנחנו יכולים להיות במקום של ללוות אותם בתהליך הזה. ולכן במובן הזה בקדמה מה שעשינו זה למשל שבנינו מודל בתוך המערכת, אנחנו בית ספר עירוני של משרד החינוך, כן, עם כל הזה, אז יש הרבה פעמים מאבקים עם המערכת על הדברים האלה, אבל אנחנו אומרים ככה אנחנו עובדים, אנחנו מצליחים כך וזהו. ונכון, שנאו אותי כמנהלת שלא מילאתי דוחות, לא מילאתי דוחות, אין לי זמן לזה, עם כל הכבוד. זאת אומרת אני צריכה למלא דוח, כן, מה הפרופיל של הכיתה כל שבוע, זאת אומרת באמת מקום להתעסק ולמיין כל הזמן, אז אנחנו מעדיפים באמת ללמד. ולכן הסיפור של ההכשרה של הצוות בקדמה הוא מאוד משמעותי. בקדמה למשל צוות המחנכים והמחנכות, המלווים והמלוות בקדמה, נפגשים אחת לשבוע לשלוש שעות של עבודה, של למידה, של ונטילציה, של ללמוד אחד מהשני, של לקטר, של להגיד נמאס לי, להגיד אני לא יכול יותר, מה אני עושה עם התלמיד הזה, בא לי לתלות את התלמיד הזה, קרה לי משהו מדהים היום, כן, לדבר על ההצלחות, ומתוך הדבר הזה בעצם, כן, לגדול, כי באמת, כמו שבאמת רמי אמר, השחיקה היא באמת גדולה, זאת אומרת, תלמידים יש להם צרכים שונים, דברים, כן, וצריך לקחת בחשבון את כל השונות הזאת שיש בתוך כיתה, ולכן אנחנו גם צריכים להיות כאלה, שצריכים להיות אטרקטיביים,
כן, לא יודעת מה, אולי באוניברסיטה התאפקנו וישבנו בשוק ששמם לנו, התלמידים היום לא כך מוכנים לזה, כן, הם רוצים, כן, שיהיה להם מעניין, כן, חדוות הלמידה, התלמידים לא ממש אוהבים ללמוד, יש לי שלושה בנים בגילאי יסודי ותיכון, ורוב הימים זה משעמם לי, משעמם לי, משעמם לי, זה פשוט נורא מתסכל, תלמידים מבלים 6-7-8 שעות ביום, תעשו חשבון בשבוע, בחודש ובשנה, זה המון זמן, ואם אנחנו כאנשי חינוך, כנשות חינוך, לא מהווים בשביל התלמידים האלה אתגר והופכים להיות משמעותיים, אז אין שום משמעות להיות בבית ספר, זאת אומרת, באמת, היום ידע אפשר באמת, הוא נגיש בטח בטח לתלמידים, אנחנו מכירים את הסיפור של הקאט פייס, סיכומי עבודות וכל הדברים האלה. אז אנחנו מתחילים באמת מאיפה שמעניין את התלמידים, כמו שגם אותנו, מה שמעניין אותנו, אנחנו חוקרים, אנחנו בודקים, אנחנו שואלים, אנחנו קוראים, לא צריך להגיד לנו, כן, חובה לקרוא את הפרק הזה ולהמשיך אותו. ולכן במובן הזה ההכשרה, התפיסה היא באמת שצוות המורים הוא גם קבוצה לומדת כל הזמן. והלמידה היא גם ברמה של התוכן וגם ברמה של התהליך. עכשיו, כמחנך כיתה אנחנו צריכים לדעת גם איך להנחות קבוצה. אנחנו רוצים לשבת עם מתבגרים ומתבגרות ולדבר איתם, לדבר איתם על המון דברים. והרעיון הוא באמת, כן, לתת בעצם למחנכים והמחנכות כלים איך להיות מנחים של קבוצה. כן, כי לקבוצה יש כוח, הם גם יושבים ככיתה. ובמובן הזה באמת צוות המחנכים והמחנכות המלווים בקדמה מקבלים באמת את ההכשרה לדבר הזה. נכון, זה עולה כסף, אבל זה בסדר עדיפות ראשון. בסדר עדיפות ראשון בקדמה זה למשל שיהיו שני מלווים בכיתה, לא אחד. אם המטרה העיקרית שלנו כמחנכים זה בעצם להכיר את התלמידים שלנו ומתוך זה כן, ליצור איזשהו תהליך משמעותי איתם, אז אנחנו חייבים ללמוד איך לעשות את זה. ובאמת אני יכולה להגיד שאחד התוצרים למשל שבאמת יצא באמת מכל המפגשים האלה עם המלווים ומלוות בקדמה במשך הרבה הרבה שנים, זה באמת שיצאה סדרה של שעת דיאלוג, שזה ממש ממש טרי, שזה בעצם ספר הפעלות לשיעורי חינוך. מחנך כיתה, אנחנו יודעים בהרבה מקומות, יחסים לכיתה והשיעור הופך להיות לשיעור שהוא תגבור, הודעות, בעיות משמעת. אוקיי? ובעצם הרעיון היה באמת לעשות איזשהו תהליך בכל שכבת גיל עם הדברים המאפיינים את אותו גיל ולתת למחנך באמת משהו שיהיה לו ידידותי, כן, שיהיה משהו שהוא יהיה מגוון, שבאמת נותן את התפיסה באמת של עבודה של דיאלוג ועבודה קבוצתית. אחר כך נמשיך, יש הרבה מה לספר. אם אנחנו חושבים שסיפור הכשרת המורים הוא מורכב בחינוך הממלכתי היהודי, אז על אחת כמה וכמה המורכבות גדלה בכל מה שנוגע לחינוך הערבי, בהרבה מאוד היבטים, ונמצאת איתנו דוקטור הלה אספניולי, שהיא סגנית ראש המכללה האקדמית הערבית לחינוך בחיפה, יושבת ראש ועדת המעקב הערבית לחינוך, וגם שותפה בצוות חינוך של ועדת המומחים של המאבק החברתי בראשות ספיבק ויונה, ככה שהיא מאוד מעורה גם בזווית הזו. בבקשה. וערב טוב לכולם. זה עובד עכשיו. אני מאוד מזדהה עם הרבה ממה שנאמר כאן בעצם, ואני חושבת שיש הרבה דברים שמאחדים את השולחן הזה, איך אנחנו רוצים לראות את המורה, מי זה מורה טוב בעצם, ואני רוצה בהתחלה להתמקד בזה, ובמיוחד מה שהיה בדוח על איך אפשר לפרש מורה טוב, ואני סותרת את כל הפירושים האלה בעצם. למשל, אחד הקריטריונים שניסו לפרש מורה טוב הוא מורה שיש לו השכלה פורמלית גבוהה מאוד.
אני חושבת שזה לא תמיד מביא למורה טוב. אני רוצה לקחת דוגמאות מהחינוך הערבי, וכשידוע שהחינוך הערבי הוא מבחינת ההישגים כמעט הנמוך ביותר בתוצאות ה-OECD, בתוצאות כל המבחנים הבינלאומיים, ובישראל הוא גם מהשכבה הנמוכה ביותר בהישגים. יש הרבה סיבות לכך, סיבות של תשתיות, סיבות של תקציבים, אני לא אמנה את זה, אבל אני רוצה להתמקד במורים. בחברה הערבית יש הרבה מורים שהם תואר דוקטור, שמלמדים בבתי ספר תיכוניים, וזה לא הופך אותם להיות מורים טובים. להפך, אני חושבת שהם מורים שחוקים, כי אם מורה עם תואר דוקטור לא מוצא לו עבודה באקדמיה, ואז בא ללמד בבית ספר תיכון, תארו לעצמכם איזה הרגשה יש לו. איזה מצב, באיזה הרגשה הוא מלמד, שהוא לא מוצא עבודה לו במקום אחר, ואז הוא נקלט בבית ספר תיכון, ויש הרבה כאלה, וזה לא הופך אותם להיות מורים טובים בעצם. הנקודה השנייה שהייתה היא מורה מנוסה יותר. גם אני חושבת שזה לא הופך את המורים למורים טובים יותר, במיוחד לכל מה שאנחנו יודעים על שחיקת מורים. מורים, הרבה מורים מנוסים רוצים לפרוש מהמערכת, והם היו נותנים להם את הזכות לפרוש, היו פורשים. אבל משרד החינוך מאוד מקשה על מורים מנוסים לפרוש מהמערכת, ומורה שרוצה לפרוש הוא חייב לקבל חוות דעת שלילית מהמפקח, למרות שהוא לפעמים מורה טוב. אבל על מנת לפרוש הוא צריך לפרוש על פי חוות דעת שלילית מהמפקח. אז מורה מנוסה בהרבה מקרים הוא מורה שחוק, ואז זה לא הופך אותו למורה טוב. מורים בעלי הישגים גבוהים יותר, הנקודה השלישית. אם ניקח את החתך של קבלת סטודנטים במכללות הערביות, הסטודנטים שמגיעים למכללות הערביות הם בחתך גבוה מאוד מבחינת פסיכומטרי, והמכללות מקבלים על זה פרסים. למה? אין אלטרנטיבות. רוב הסטודנטים באים ללמוד במכללות כי אין להם הרבה אלטרנטיבות אחרות, והאלטרנטיבה כמעט היחידה בפני גם מורים וגם מורות, למרות שהדוח מדבר רק על מורות, אנחנו עדיין מדברים על מורים. יש הרבה עדיין מורים בחברה הערבית, אז יש הרבה מורים עם חתך גבוה, עם הישגים גבוהים, וגם המצטיינים, יש תוכניות מצטיינים, גם המצטיינים לא תמיד הם המורים הכי טובים, כי יש להם הישגים, אבל הם לא מורים הכי טובים. והנקודה האחרונה שהייתה בדוח, שמדובר על נשים לעומת גברים, שלא נשים. אני חושבת להפך, בחברה הערבית עדיין יש הרבה גברים כפי שציינתי, אבל הנשים מוכיחים הצלחה הרבה יותר גבוהה מהגברים. בעשור האחרון יש הרבה מנהלות, קודם לא היה מנהלות, כל התפקידים של הנהלה נתפסו על ידי גברים. בעשור האחרון יש הרבה מנהלות בחינוך הערבי, והן מוכיחות את עצמן ויש להן הצלחה הרבה יותר גדולה מגברים. אז בעצם זה לא נכון מה שנאמר, אני מביאה את זה, אני יודעת שבדוח לא צידדו את הנקודות האלה, הם הביאו אותם כביקורת, ואני מסתרפת בעצם לביקורת הזו. אז אני חושבת מה שהופך מורה למורה טוב, הוא מורה שיש לו תפיסה של שליחות. מה שאתה דיברת בהתחלה בעצם, ניר, שאם מורה שהוא תופס את הוראה כשליחות, אם מורה מוסרי ומורה שמעורב במה שקורה בחברה שלו, מורה פוליטי, ואני מתפלא לפעמים שאני שומעת הרבה במכללה אצלנו או במקום אחר שאצלנו אין פוליטיקה. מה זה אין פוליטיקה? יש חינוך בלי פוליטיקה? אין חינוך בלי פוליטיקה, הכל פוליטיקה. מה זה אין פוליטיקה? אפשר להגיד אין מפלגתיות, אבל אי אפשר להגיד אין פוליטיקה. מורה פוליטי, מורה שמערב בחברה או ממה שקורה בחברה שלו, זה מה שחסר לנו, זה מה שהופך אותו למורה טוב. יש לנו שתי דוגמאות שנזכרו כאן.
יובל אמר שהוא, מה שהפך אותו למורה זה האקטיביזם שלו. הוא בא מהאקטיביזם, נכון? אז הוא היה מעורב, הוא היה אקטיב, והוא בא למורה והוא מורה מצליח. גם תמר הזכירה את תנועות הנוער. אנשים שהיו בתנועות הנוער, בוגרי תנועות הנוער, הם אנשים גם שיש להם מעורבות פוליטית, הם יש להם מעורבות בחברה שלהם, בכל מה שקורה בחברה שלהם. אז אני חושבת, מורה טוב הוא מורה שצריך להיות באמת, אולי לא מרדן, אבל מעורב פוליטי. לי קראו בזמנו במשרד החינוך מורדת. אני גם לא אוהבת את המילה הזו, כי לא אם אני מבקרת את המצב הקיים, זה לא אומר שאני מורדת. אני מבקרת וזכותי לבקר, וזה, וכשביקרתי את המצב הקיים, תפסו אותי כמורדת, והיו לי גם הרבה בעיות בזמנו עם משרד החינוך, בהתחלת דרכי. כמורה, הייתי מורה, ואחר כך חברתי ליועצת, ואחר כך הגעתי למכללה להכשרת מורים. אז אני חושבת שמורה שמבקר את המציאות, זה מה שאנחנו צריכים. ואני חושבת שזה חלק מהכשרת המורים. צריך להיות, צריך שהכשרת המורים תיקח את המודל הביקורתי, המודל האקטיביסטי, המודל שבאמת מכשיר מורים שיכולים להיות, לחולל שינוי. דובר כאן על שינוי, מורים שמחוללי שינוי. בכדי להגיע למורים שמחוללי שינוי, צריך באמת לעבוד על הדימוי העצמי של המורה, לחזק את הדימוי העצמי של המורה. צריך באמת לתת למורה כלים איך באמת להתמודד עם כל מה שקורה בכיתה, וזה לא קורה במכללות. במכללות נכון שמלמדים ידע. אני לא רואה ממש מתח בין דיסציפלינה לבין לטפח אישיות מעורבת חברתית, אישיות ביקורתית. אני חושבת שצריך לשלב בין שניים, גם הידע חשוב, אבל צריך לתת למכללות יותר חופש פעילות. צריך לתת למכללות אמון, ודברה כאן על קדמה שהם בעצם גם יוצרים את התוכניות ובונים את התוכניות. במכללות זה כמעט ולא קיים, המכללות מאוד מוגבלים בכל מה שניתן מהמועצה להשכלה גבוהה ובכל מה שניתן מאגף להכשרת מורים. כמובן יש את המתווים שצריכים ללכת לפיהם ולא יכולים ליצור תוכניות. אז מה שקורה במכללות בעצם שהמורים, גם המרצים, נתפסים ככלים אינסטרומנטליים לביצוע בעצם. אין להם את החשיבה הביקורתית, אין להם את היכולת להכניס תכנים או להכניס קורסים שהם מחוץ לגבול מה שקיים או מה שמוצע. ואני חושבת שהשינוי צריך להיות להביא את הכשרת המורים לעניין של הזרם הביקורתי, זרם האקטיביסטי, להכשיר את המורים להיות עצמאיים, להיות חושבים, לנסות לשנות את המציאות שהם חיים בה. דבר נוסף, אני חושבת במיוחד במכללות ערביות או בבתי ספר ערביים, אני חושבת שבכדי להקטין את הניכור, דובר כאן על הזהות היהודית וכמה שבאמת עובדים יותר מדי על הזהות היהודית ועל הציונות ומנסים לעשות הכל בכדי להכניס את זה לבתי ספר. בחברה הערבית הדבר הפוך לגמרי ומנסים לטשטש את הזהות ולא לעבוד על הזהות, ויש ניכור בעצם בין מה שנלמד לבין... אני חושבת שהגישה צריכה להיות גם בהכשרת מורים גישה רב תרבותית, שהיא גם מכירה בזהויות השונות, גם מכירה באחר, גם מקבלת את האחר, וזה צריך באמת להכשיר לרגישות בעצם לכל התרבויות, לרגישות לכל הקולות, לרגישות למסורות השונים, וזה מאוד דבר מאוד חשוב. נאמר כאן שלקויות הלמידה, קורס לקויות הלמידה צריך להכניס כמעט לכל הכיתות.
אני פעם גרסתי ואני עדיין מאמינה בזה, שאני באה מתחום הייעוץ החינוכי, ואני מאמינה שכל מורה צריך לקבל הכשרה של להיות יועץ בכיתה שלו. בכלים הבסיסיים של מה זה יועץ ואיך לטבל, וזה מביא אותנו למה שהזכיר שלמה, בעצם איך לעסוק בסאבג'קט, איך לעסוק באדם, איך אני אולי הייתי אומרת איך לעסוק עם האדם ולא לעסוק באדם, איך לעבוד עם האדם, איך לקבל את האדם השונה, ואיך באמת לטפח את האישיות החושבת והאישיות, ואיך ליצור סביבה בעצם המעודדת דיאלוג, וזה כמעט ולא נמצא, כי גם היחס הוא לא שוויוני ויחס לא דיאלוגי ויחס של מרצה וסטודנט, אני חושבת שזה גם צריכים לעבוד עליו, וזה שונה ממרצה לאחר, יש מרצים שבאמת עושים את השוויון הזה ומנסים לפתוח אפיקים לדיאלוג, אבל בעיקרון זה לא, אין לו מקום, אין לו מקום, כי המרצה צריך, אתה מסתכל עליי, אני צריכה לסיים, אוקיי, המרצה בדרך כלל דואג להעברת הידע, דואג להספיק את הסילבוס שנכתב, ודואג שהתלמיד בסוף, שהסטודנט בסוף ידע את הסילבוס, ואין הרבה מקום לכל מה שהזכרתי. תודה. מכון ברנקו וייס בהזמנות היה מצוין שמה של שירלי רמון שנמצאת פה, אבל הם בדקה ה-90 הם חשבו שנכון יותר שתציג את הדברים אודליה ורדי, שהיא רכזת פדגוגית במכון. המכון ברנקו וייס מפעיל גם תוכניות בבתי ספר ברחבי הארץ, וגם רשת בעלות על רשת של בתי ספר מקיפים ובתי ספר לנושרים, ועוסק הרבה בתחום הכשרת המורים, הכשרת מורים עצמאית, אוטונומית בתוך המכון, ומעניין לשמוע על הדרכים שננקטות שם. בהסתכלות שלנו, בעבודה שלנו עם המורים, ראשית באמת אנחנו לא עוסקים בהכשרה של המורים טרום התפקיד, אלא באמת במהלך ההוראה שלהם, ואנחנו נקטנו בגישות שונות, כשהיום הגישה שאנחנו מאוד מובילים בעשייה ובפרקטיקה של העבודה עם המורים היא להתמודד עם הבדידות של המורה. אותה הבדידות באמת שהוחש גם אל מול תוכניות לימודים שצומחות עליו מלמעלה מהמשרד, בדידות במקום הזה שמאחורי הכיתה הוא והתלמידים נמצאים, ומעט פעמים אם בכלל בקריירה של מורה מישהו בא ומתבונן בו, הוא מזמין אותו להתבונן ביחד במעשה ההוראה ולחקור אותו וללמוד אותו, וכמעט גם שאין שיתוף בקהילת המורים, המעשה הוא מאוד פרטי, כל מורה חווה את החוויות שלו וכמעט אין זירות לשיתוף, כמו שקלרה אמרה, גם אם זה שיתוף של ונטילציה וכיתורים שהם חשובים, וגם שיתוף מקצועי, שיתוף בהצלחות, איגום כוחות החשיבה להתמודד עם קשיים ואתגרים בהוראה שמורים חווים, ובסופו של דבר חווים קשיים דומים. במקום הזה של לשמש איזשהו אחר משמעותי עבור המורים, יש באמת קצת מדברים שעלו פה, זה קצת להיות יועץ למורה, קצת ממה שהיינו רוצים שמורה יהיה עבור התלמידים שלו, כלומר מישהו שמתבונן במורה ונותן לו קצת תמיכה רגשית, שוב, אל מול אותה בדידות, עבודה מנוכרת ועבודה כל כך שוחקת, אל מול יחד עם זה גם מישהו שמהווה עבורך מראה רפלקטיבית, להתבונן במעשה ההוראה, לחקור אותו, ללמוד אותו, ללמוד מה מצליח ולהפוך אותו מהצלחה אינטואיטיבית, מקרית, למשהו שאפשר לשכפל ולהפוך לאסטרטגיה ממשית, לפרק את אותו מעשה הוראה מורכב, שלהיות מורה טוב זה באמת מעשה אומנות מאוד מורכב, שכולל כל כך הרבה מיומנויות, נשען על ידע כל כך רחב, ואנחנו מאוד מנסים בעבודה של התבוננות מאוד מיקרוסקופית לזהות מהן המיומנויות שמרכיבות את מעשה האומנות הזה, כך שניתן באמת יהיה לשכפל הצלחות, וגם לזהות מקומות של קושי שמורה יוצא משיעור ורגע בלי נשימה וכמעט לא יצא בשלום מהשיעור, להבחין יחד מה היה שם באינטראקציה שהיה לא מוצלח, ממה אפשר להימנע, מה אפשר לעשות אחרת.
לצד זה אני חושבת שאנחנו מתמודדים מאוד עם מתח, קצת מתחים שאתה הזכרת ניר בפתיח, במתח של לבוא עם איזושהי אמירה מה היא הוראה איכותית, ומנגד יש את המורה או המורים שבמהלך השנים שלהם צורים הרבה מאוד ידע וניסיון שיש להם אמירה מה היא הוראה איכותית. ובמקום הזה אנחנו מאוד נעים על המתח של בין לחלץ ידע מתוך ההתנסויות של המורים, וביחד עם זה לשלב ידע שהוא בחזית ההתפתחות של עולם החינוך וגישות בהכשרת מורים, בליווי מורים בהתפתחות מקצועית תוך כדי תפקיד. ובמתח הזה אנחנו מאוד נעים ומוצאים לו כמה פתרונות, גם בדרך העבודה שהיא בין מתודולוגיה של אימון פדגוגי ומתודולוגיה של הדרכה פדגוגית, וגם במקום במודל הפעלה בתוך בתי הספר, שבעצם נשען גם על עבודה פרטנית אישית למורה שמתאימה לצרכים שלו, קצת כמו שהדוח של מכון אדווה אומר שמורים צריכים לעבוד כך עם תלמידים, אז ראוי כך לעבוד גם עם מורים. כל מורה הוא עולם עם צרכים וכיוונים ודורש ליווי אחר. ביחד עם זאת מאוד מאוד חותרים ליצירת קהילות ידע בתוך בתי הספר, שהמורים ביניהם שותפים לידע, מבנים ידע, מטמיעים אותו, ומעצימים בעלי תפקידים בתוך בית ספר שיהפכו למנהיגים פדגוגיים ויובילו אחר כך את התהליכים האלה כשאנחנו יוצאים, כי אנחנו עמותה באמת שמתערבת ומכניסה תוכניות של ליווי בתוך בתי ספר במגמה להבנות שם גם כוחות פדגוגיים וגם ידע, כך שבית הספר ממשיך באופן עצמאי. אז ככה זאת התמונה הכללית שלנו. תודה רבה. ואחרון חביב בסבב, דוקטור אמנון קרמון, מנהל מכון קרן בירושלים, שהתוכנית כשעצמה היא תוכנית שמנסה להציב איזושהי אלטרנטיבה לעולם הכשרת המורים, אבל לאמנון גם אני מניח יש מה להגיד לגבי מדיניות ההכשרה באופן כולל. תודה. אני ממש מתנצל, אני לא יודע אם הקול שלי ישרוד, אבל אני מקווה. שתיתי הרבה מים, אני מקווה שזה יעבוד. תראו, יש הרבה מה לדבר ואני אחרון בסבב, זה לא קל. אז אני אדגיש כמה נקודות. אני חושב שכדאי לעשות הפרדה בין הכשרת המורים של טרום לבין הפיתוח המקצועי בתוך בית הספר. אני אתייחס פה בסבב הזה לנושא של ההכשרה, הכשרת המורים לפני הכניסה לבית הספר, ואת כל התחום של הפיתוח המקצועי ומה צריך לעשות במרבית שנות עבודתו של המורה בבית ספר, אם הוא לא נושר בשנים הראשונות, אם הוא נשאר שם, אני לא אתייחס אליו, למרות שאני מראש אומר שלדעתי זה לאין ערוך יותר חשוב. זאת אומרת, לדעתי מה שבסופו של דבר מעצב בצורה הרבה יותר רצינית זה מה שקורה אחרי, אבל כמובן שגם להכשרת המורים יש תפקיד. אז אני אציין רק כמה נקודות. אני חושב שבהכשרת המורים דבר ראשון שצריך לעשות זה לחשוב ולהעלות ולבחון מה בעצם הוא החינוך הראוי ומה הוא החינוך המצוי. לשאול שאלות על מערכת החינוך, לשאול שאלות על מה הוא בית ספר, אני לא מבין איך אפשר להתחיל לעשות איזשהו תהליך שקשור בחינוך, אם זה הכשרת מורים, פיתוח מקצועי או תוכניות לימודים או מה לא, אם אין לנו תמונה מבוססת רצינית של מהו החינוך הראוי. אגב, זו אחת הביקורות שיש לי על הדוח, שאני מסכים עם הרבה נקודות שלו ועם רוח דבריו ועם התפיסה החברתית, אבל חסרה שם תפיסה חינוכית. יש איזו קבלה שזה מה שבית ספר עושה, אלה ההישגים שאליהם הוא צריך להוביל לבחינות הבגרות, ואנחנו צריכים את זה לתת לכל האוכלוסייה ולתמוך להם. אני כמובן מקבל שחינוך איכותי צריך להגיע לכל האוכלוסייה, וזה מאבק חברתי מאוד מאוד קשה. אבל מהו החינוך האיכותי? האם החינוך, כפי שתואר פה על ידי שלמה ועל ידי תמר גם ברעיון בכלכליסט אתמול, ואני מניח שגם היום כי לא הספקתי לשמוע את כל הדברים, האם זה החינוך שאנחנו רוצים שיתפזר אצל כולם? האם זה החינוך שאנחנו רוצים, זה החינוך הציבורי שאנחנו רוצים? אנחנו חייבים להתחיל לשאול שאלות חינוכיות ולא רק שאלות חברתיות, או להסתכל על החינוך כאינסטרומנט למימוש מטרות חברתיות ובראשן שוויון. זה בסופו של דבר, המהלך הזה, אם אנחנו עושים רדוקציה של החינוך למכשיר לצמצום פערים, מה שקורה זה שזה
פורם את החינוך מבפנים, הופך אותו לאינסטרומנטלי, בעיקר הבחינות והתעודות, זה המטרה המרכזית, ובסופו של דבר, בהרבה מקרים, פותר את החברה שלנו מלעסוק בתחומים, מלהתמודד עם שאלות של צדק חברתי, בתחומים שבהם ראוי שיתמודדו איתם, וזה האופן, המקומות הכי אפקטיביים, שזה הגזרה של מדיניות כלכלית וחברתית. ומבחינה הזאת צריך, אני אומר את זה ככה כביקורת מסוימת על הכיוונים של מרכז אדווה שאני לומד ממנו הרבה ומאוד מעריך אותו, אני חושב שיש לו תרומה אדירה לחינוך, אבל בנושא הזה אני חושב שמכללות לחינוך צריכות להעלות את השאלות החינוכיות בראש ובראשונה. מהו חינוך ראוי? מהי תפיסת האדם? מהי תפיסת הלמידה שמשתמעת ממנה? מהי תפיסת החינוך? הזיקה בין הוראה, למידה וחינוך וכל השאלות האלה, זה המקום לשאול אותו. אז הדבר הראשון שהייתי, שאני חושב שמערכת של הכשרת מורים צריכה לעשות, זה דיון רציני במהו חינוך ראוי. דיון רציני זה לא קשקושים ופילוסופיות ריקות באוויר, זה הצבת תמונות רציניות של בתי ספר ראויים, כולל בחינת דוגמאות, מבחינת האפשרויות, איפה שאפשר לראות את זה בארץ ולפגוש אנשים שעשו את זה כמובן מצוין, זה דבר אחד. ודבר שני, לנתח לעומק, ללא מורא, ללא טיוח וללא הונאה עצמית, מה שאנחנו רואים היום במערכת החינוך בישראל, ותמיד. ואנחנו, אם יש לנו ביקורת, לי בוודאי יש ביקורת מאוד מאוד רצינית על מערכת החינוך היום, ו... על בית הספר בכלל, כפי שהוא התעצב היום, בלי קשר למדיניות של השנים האחרונות. ואני חושב שבית ספר היום, במבנה הנוכחי שלו, גם כשהוא עובד די טוב, הוא מוסד דיספונקציונלי, ושבסופו של דבר, בהרבה מקרים, יוצר, גורם ליותר נזק מהרבה בחינות חינוכיות מאשר תועלת, אז אני חושב שאת הדברים האלה צריך להגיד. את הדברים האלה צריך להעלות. אז הכשרת מורים, היום נמצאת בסיטואציה מאוד ייחודית. היא בעצם צריכה לעשות שתי פעולות סותרות, או עם מתח מאוד עמוק ביניהם, אני לא חושב שהן סותרות בסופו של דבר, ותבואנה אחת. מצד אחד היא צריכה להכשיר את המורים לפעול בתוך המערכת הבית ספרית הקיימת. אם היא לא עושה את זה, היא חוטאת לתפקידה, והיא חוטאת לאותם סטודנטים שלומדים במסגרתה. ומבחינת זאת היא צריכה הניתוח של מה שקורה בבית ספר, של מה מוביל לאותם התנהגויות של תלמידים, לפערים בין צרכים וערכים חברתיים ובין מבנים חברתיים לבין בית הספר, כל אלה עוזרים למורה, עוזרים לפרח הרוע ואחר כך למורה להתמודד, הוא מבין מה קורה סביבו. אבל מעבר לזה צריך גם להבין מה קורה בבית הספר, ולמשל מי שמכשיר לבית הספר על יסודי, קרן במכון שמכשיר לחינוך על יסודי, צריך למשל לתת משקל רב לאיך מתמודדים עם תלמידים מתקשים במערכת, איזשהו שם כללי למגוון מאוד מאוד רחב של תלמידים שנמצאים במערכת, כי התיכון הישראלי עבר שינוי אדיר ב-20 השנה האחרונות, במידה לא מבוטלת בזכות פועלם של אנשים במכון אדווה ומקומות אחרים, והיום כל ילד אמור להגיע לחינוך עיוני, לכיתה עיונית, לבגרות, והמורה צריך להתמודד עם זה, וזה מצב מאוד שונה ממה שהיה לפני 20 או 30 שנה, ובגדול אני מברך על זה, אבל צריך לתת את הכלים, צריך לתת את ההכשרה, וצריך לתת את התמיכה הבית ספרית, שכרגע אני לא אדבר עליה, איך היא חשובה. אז בהכשרה, כל הנושא של עבודה עם תלמידים שמתקשים, גם מבחינת תודעתית, גם מבחינת כלים, אפשרויות לעבוד, הנושא של פיתוח דרכי הוראה והכרה עם דרכי הוראה ייחודיות שיכולות לעזור כאן, זה דבר מרכזי שצריך לעשות בשביל שמורה או פרח הוראה ישתלב, יוכל להשתלב בתוך המערכת הבית ספרית שאליה הוא הולך. אז זה צד אחד. אבל הצד השני של המטבע זה שאותו מורה, מורה עם ראש גדול, זה בסופו של דבר מורה שאני חושב שמערכת הכשרת מורים אחראית היום צריכה לחנך אותו, וזה כבר דברים שעלו, אני קורא לזה הכשרה טרנספורמטיבית. היא צריכה לשחרר אותו, מצד אחד צריכה לעשות אצלו טרנספורמציה, כלומר שהאופן שבו הוא למד כתלמיד 12 שנה
לעתים קרובות לומדים בצורה הזאת גם אחר כך, זו דרך שהיא לא מחויבת המציאות. אפשר ללמוד אחרת. אם בשונה ממורה, לוח מחיק היום, לא גיר, ושופך את ידע, ואחר כך מנסים לשחזר אותו בצורה מדויקת במבחן. לא, זו לא הדרך היחידה. אפשר ללמוד אחרת, אפשר ללמד אחרת, ומבחינה זו, התפקיד, אני חושב, זה קודם כל לשנות את התודעה ואת התפיסות של המורה, ומצד שני, להפוך אותו לסוכן שינוי. אני חושב שאנחנו צריכים להכשיר היום בסיטואציה שמערכת החינוך נמצאת במדינת ישראל, אבל לא רק במדינת ישראל, המערכות הכשרת מורים צריכים להפוך, לטעת את הזרעים אצל המורים האלה, שבהמשך הזמן ינסו לשנות מבפנים, והכי ואני מקווה גם ביחד לנסות לשנות כלפי חוץ, להשמיע את קולם ברמה כאנשי חינוך פרופסיונליים, ויש להם ערכים פרופסיונליים, ולא לשמור אותם בכיתורים בכיתות, אלא להתאגד ביחד ולהגיד איפה שהם צריכים להגיד עד כאן. אבל על מנת לעשות את זה צריך לדבר על הדברים האלה, צריך לעבוד, צריך להתנסות, ואני חושב שהכשרת מורים צריכה לעשות את זה. והערה אחרונה, אני יודע שיש כאן בעיה מאוד קשה במה שאני אומר. זה קונץ קטן מאוד לקחת מורים שצריכים להיכנס עכשיו, מורים חדשים, לכיתות, איך אומרים, בקושי שורדים בכיתה, אנחנו שמענו פה על כל הקשיים שיש למורים, וזה דבר ידוע. גם במדינות הן בעיות משמעת יותר קלות מאשר בישראל, וזה מאוד קשה, השנתיים שלוש הראשונות. אבל, ולכן אני אומר, צריך לתת לו כלים, וזה בהחלט מכניס מורים חדשים למצב מבלבל, אבל אין מה לעשות, החיים מבלבלים. ואני חושב שצריך על הדבר הזה לדבר עם המורים, להגיד להם, כן, להיכנס לתוך כל המורכבות הזאת. כן, זה באמת בעיה, אתה צריך גם לכבד את המערכת, בוודאי ובוודאי לכבד את האנשים שפועלים בה, שהם חלקם הגדול אנשים נפלאים שעושים עבודה הירואית מול מערכת כל כך בעייתית שתוארה כאן בחלקה, אבל אתם צריכים גם, אם אתם משתכנעים, זה עניין שלכם, אם אתם משתכנעים בכך, להבין שהתפקיד שלכם כנראה נגזר עליכם בתקופה הזו של החינוך, אם אתם באמת מאמינים ורואים בחינוך שליחות, לפעול לשינוי המערכת לכיוונים יותר טובים. מבחינה זאת, אני חושב שזה תפקיד מרכזי שהכשרות מורים יכולות לעשות. זה לא מספיק, זה יוצר תסכול, זה יוצר קושי, אבל אני חושב שאנחנו צריכים להיות נאמנים לתפיסות החינוכיות שלנו. בגדול, הכשרת מורים צריכה לעבוד על פיתוח של תפיסת עולם חינוכית וחברתית רחבה, תפיסה מאוד רחבה של תחומי הדעת, בקרב מעל שליש תוכנית זה הרחבות דעת בתחומים של הומניסטיקה ויהדות והקשרים חברתיים והרבה מאוד אומנויות. מורה צריך להיות ראש גדול ולהדגים את זה בהרבה מובנים, ולעבוד על הזהויות השונות והרבות של המורה, כי מורה שאין לו חוט שדרה זהותי, תפיסת עולם שהוא יודע לשמה הוא נמצא בחינוך, אז אחת דינו במערכת החינוך שלנו, או לוותר, להפוך לאותו פקיד שעושה את מה שצריך ומקבל את התלוש, איך אומרים, בא לעבודה, לא בא לעבוד, או שהוא מורה שיודע לשמה הוא שם, ואז הוא נאבק ויכול לשרוד הרבה מאוד דברים קשים כי יש לו לשמה. אני עכשיו אאפשר לכמה שאלות, תגובות קצרות. אני רק מבקש באמת מהקהל, רק באמת בקצרה, כי אני רוצה שישאר זמן לאנשי השולחן להגיב. אז בבקשה, אברהם ואחרי זה. האמת היא שאני חשבתי ששולחן עגול משתתפים גם הקהל. אני פתאום מרגיש שאני לא משתתף, וזה חבל. אבל תרשה לי איזה שתי דקות לפחות להגיד משהו, כי אני רוצה להגיד ולא כל כך לשאול. קודם כל לדוח, אני מסכים מאוד איתך אמנון, שהדוח יש בו טיפול בבעיה אחת, אבל רבותיי, אני חושב שאנחנו היום מלמדים את דור הבייבי בום, לא את דור ה-X ובוודאי שלא את דור ה-Y. אנחנו לא שם, אנחנו בכלל לא שם. ואם מדברים על הכשרת מורים, זהו דור אחר בכלל שצריך לדבר איתו.
המולטיטאסקינג שלו, האי-סבלנות שלו, כל הדברים האלה, אין היום התייחסות במערכת הכשרת מורים. דבר שני, אני מתמצת את זה כמה שאני יכול, אני בא מתחום הכלכלה. והביאו אותי פה לקורס שעוסק בקשר בין כלכלה וחינוך וככה, משהו כזה. בקושי אני מכניס את זה. זה אבן יסוד היום במה שאתה אומר. כשבא מורה, הוא צריך להבין שאין דבר כזה כלכלה נכונה. שכלכלה זה עניין של אידיאולוגיה. ואם זה כלכלה של אידיאולוגיה, צריך להציג שתי אידיאולוגיות. כל המחאה החברתית על שינוי חברתי, כל זה, איפה זה עומד? אני מאוד התרשמתי משניכם, זה ממש פנטסטי, האמת היא שאתם מזכירים לי את עצמי, אני התחלתי, אני גמרתי הנדסת חשמל והלכתי להיות מורה בגלל שהייתי מדריך בצופי. אז, ונשארתי שם 40 שנה. ואת ממש העלבת אותי. כן? כי את אמרת שמורה מקסימום 15 שנה. זה מה שאמרת, אני שמעתי טוב, מורה זה לא משרה לחיים. אני חשבתי שהלכתי למשרה לחיים. ואני חושב שמה ש... זה חלק מהדורות שאתה שומע. ואני חושב שמה שעשיתי... אני חושב שמה שעשיתי, באמת עשיתי טוב. את אמרת על הייעוץ שנותנים, וארגוני המורים, אנחנו צריכים ללמד את התלמידים בכלל כחלק מתפיסת עולם שהתארגנות עובדים זה אחד הדברים הכי חשובים ולא לפסול כאחת את ארגון המורים והדברים האלה. טוב, אני יש לי עוד הרבה יבא. זה אני בטוח. אני קוראים חגי, אני חבר בתנועת דור ישראל. האמת היא שאני לומד אצל תמר במכללה במסלול ייחודי שנקרא בית המדרש למורה, אני מכיר אותו, בוגרי תנועות הנוער. רציתי לשאול, האמת היא לחוות שאלה אלייך, תמר, שאלתה לי דווקא מתוך הדברים של שלמה, שלמה הציג בדבריו איזושהי תפיסה לשינוי מערכתי שמתחילה בעצם בבית ספר ולגזור את הכשרת המורים כאיזושהי נגזרת של שינוי כלל מערכתי. עכשיו, אני רוצה לחוות את השאלה ביחס לדברים שהתייחס לעניין של המעבר ממשרד החינוך, זאת אומרת, מפיקוח על הכשרת המורים ממשרד החינוך למל"ג ות"ת. והאם בעצם הדבר הזה זה לא איזשהו תרתי דיסיטרי? זאת אומרת, מצד אחד כן נדרש איזשהו שילוב זרועות בין משרד החינוך, שהוא צריך להיות בעצם המקום שבו המורה פוגש את התלמיד, לבין המקום שמכשיר אותו, ואיך זה מסתדר מצד אחד לעשות איזשהו הפרדה, ולהגיד בעצם הכשרת המורים היא מופרדת מהמקום שבעצם המורה עובד בפועל, בטח בתוך תקופה, אפרופו כל המאבקים החברתיים, שהמדינה בכלל כמקום חברתי, זאת אומרת, כאטמוספירה חברתית נמצאת ב-30 שנה האחרונות במתקפה כחלק מכל תהליכי ההפרטה שלה שבעצם נסים לקעקע את המדינה. אז האם גם בלי כוונה, כן, האם הדבר הזה הוא לא בעצם גם מחזק את כל המדיניות של ההפרטה שבעצם קוראת לפרק את המערכות המדינתיות בהקשר הזה עם משרד החינוך? שאלה שאלתה לי בין דברים של שלמה לבין דבריה. טוב, שלום, שמי יוסי איתן, אני מורה 33 שנה ועכשיו אני גם ראש המסלול לחינוך יסודי פה במכללה. תענה לאן תענה ממני? לא, ממש לא. אני מקווה שאת לא תעלבי ממני בגלל מה שאני לא, אני דווקא מאוד שמחתי על הדברים שאמרת גם בעניין החסמים וגם בעניין של רף הקבלה ל... להוראה, ויש לי בעניין הזה דיבור ארוך פה במכללה וגם מחוץ עליו, ושמחתי לשמוע את הדברים, שזה לא פעם ראשונה שאני שומע את זה ממך. אני רוצה להוסיף לחסמים שאת דיברת עליהם עוד חסם, ופה המקום שאני מקווה שלא תעלבי. והחסם הזה הוא המתכונת שבה נעשתה אקדמיזציה של מקצוע הוראה. ואני רוצה להדגיש שאין לי שום דבר נגד אקדמיזציה ונגד התהליך הזה ונגד העיקרון. אני חושב שבדרך שבה הוא נעשה וממשיך לעשות, יש פספוס מאוד גדול. ואני רוצה לתת שתי דוגמאות לעניין הזה. אחת, זה בהתייחס למה שאמנון אמר מקודם, שאני מסכים מאוד עם כל הדברים. אני לא כך מסכים עם העניין הזה שלא עוסקים ב...
בנושאים חינוכיים או בדמות הבוגר, בדמות המורה, עוסקים בדברים האלה הרבה מאוד במכללה, במסלול שלי, בכל תחומי ההוראה. הבעיה היא הפרקטיקה של הדברים, שלפי הערכתי, לפי תפיסתי, הניסיון לחכות את האוניברסיטאות במתכונת של האקדמיה הגבוהה שאנחנו איכשהו מרגישים רגשי נחיתות מולה, יוצרת את אותה פרקטיקה שמתקיימת, את אותה פרקטיקה שמתקיימת גם במקומות אחרים. ואז יוצא שאולי מדברים על גישות אחרות להוראה, אבל בפועל עושים את אותן גישות בצורת ההוראה בכיתה וכולי וכולי. הדבר השני שהוא פספוס עוד יותר גדול בעיניי, כי את הדבר הראשון עוד אפשר לתקן או לעקוף איכשהו, על ידי זה שיש פה ושם מורים שמסוגלים לעשות גם את זה וגם את זה. הדבר השני מתייחס לעניין של הסטטוס של המורים. אני שמעתי אותך בזמנו, בתקופה שהוועדה שעמדת בראשה עבדה, באיזשהו פורום שבו נשאל שאלה לגבי מה יהיה מעמדם של מדריכים פדגוגיים בתהליך הזה של האקדמיזציה והמעבר של המכללות למל"ג ולות"ת. ונדמה לי ששמעתי אותו, יכול להיות שזה היה איזה wishful hearing כזה, אבל מדברת על איזה אופציה שקיימת, על לעשות משהו דומה למה שקיים באקדמיות לאומנות, למוזיקה או לבצלל, שבהם אנשים שהם אומנים מקבלים תארים אקדמיים גבוהים גם אם הם לא עברו מסלול אקדמי רגיל. נכון? היה דבר כזה פעם? ומה קרה איתו? תקרו במשרד החינוך, זה בחסמים של הביורוקרטיה שדיברנו. אנא, אנא, אתם אנשי האקדמיה שיש לכם את הגושפנקה, תעשו משהו כדי לחלץ אותו. משום שלדבר הזה, ואני לא מדבר רק על מדריכים פדגוגיים, לדבר הזה יכולה, כמה שהוא קטן וכאילו עניין ארגוני, ההשלכה שלו היא הרבה מעבר לזה. משום שמדובר פה על ידי כמה אנשים בווריאציות שונות, על הצורך והרצון למשוך אנשים עם פרופיל אחר למקצוע הוראה, אחד הדברים זה מה הדימוי שהם רואים בפרספקטיבה לעתיד, ולא רק מבחינת התקדמות בלמידה אקדמית, שגם זאת אופציה חשובה ומכובדת, אבל ההכרה במקצוע הזה כאומנות, וכמקצוע שאפשר לקבל עליו הכרה, גם על הפרקטיקה שלו, שהפרקטיקה שלו היא לא פחותה ולא נחותה לעומת ההמשגה והתיאוריות והמחקרים וכולי וכולי. תודה. למידה היא לא למידה, היא למידה לבחינות. וזה אחד הדברים שמחלחלים עד בית הספר היסודי. יש לי נכדים, ואני שואלת אותם על איזשהו שיעור מעניין, על איזשהו חוויה לימודית, והם מבינים, והם תלמידים טובים, והם ילדים נחמדים, שללמוד זה להתכונן לבחינה. עכשיו, זה מה שקרה במערכת שלנו. ולכן, עוד לא קראתי בפירוט את ההצעה שלכם, אבל נראה היה לי שהיא לא נוגעת בעצם העניין. קרה אצלנו, ושמחתי לשמוע שבפינלנד אין בכלל בחינות, קרה אצלנו דבר שלא היה בעבר, שכל אותו חוויית למידה, חוויית חקירה, אהבת הלמידה, שהמורים, יש הרבה מורים שבאים ורוצים להנחיל, אבל הם עצמם נמצאים בסד של בחינות. אני לא יכול להרחיב בנושא הזה, אני לא יכול ליצור פה דיון כיתתי, אני לא יכול להכניס עניינים אחרים. אני מאוד פעילה היום, או בכל אופן משתדלת להיות פעילה במחאה, ואני רואה במחאה החברתית שקרתה לנו מנוף אדיר להתחיל באמת לעשות מהפכה במשמעות הזאת, ש צריך את כל המבנה היום של החינוך בבית הספר לחשוב עליו מחדש ולשקול ברצינות אם אין מקום לסלק את הבחינות. עכשיו, כמובן שתגידו שבחינות בגרות אי אפשר בלעדם, אבל זה לא אומר שכל המערכת צריכה להיות ודווקא שורש הרע שפיטה לעניין הזה. תודה. בכל מקרה, מה שרציתי להגיד זה מן הסתם משהו אחר לגמרי, והוא לשאול דווקא על, היום מדברים הרבה פעמים על, אנחנו כולנו מדברים בתוך השיעורים שלנו על שינוי הסדירויות, איך יוצרים יותר זמן למורה בכיתה, ואני שואל אותנו על הכשרת המורים, כי אנחנו, לי ברור לגמרי שכמעט כל מה שאנחנו מלמדים התלמידים לא זוכרים, אבל את המדיום שבו אנחנו מדברים, הוא עובר איתם הלאה.
האם כשהם באים לארבעה ימים בשבוע, מחליפים כל, לא כל 45 דקות, אלא כל שעה וחצי, מורה שמדבר איתם על משהו אחר, לא קשור, למבחן אחר, האם ככה אנחנו יכולים ליצור באמת הכשרת מורים שמדברת פדגוגיה חדשנית, שמאפשרת ליצור למידה חוקרת ולצאת באמת לשטח וללמוד כל מיני דברים כאלה? בעיניי לא. אני חושב שהדבר הראשון שצריך לנסות לעשות זה לשנות את מערך הסדירויות בתוך המכללות להוראה. לדוגמה, קורס שמתקיים במשך שבוע, קורס שמתקיים יום בשבוע במשך 4-5 שבועות רצופים, קורס ש... וכולי וכולי וכולי, לנסות לשבור גם את האלמנט הזה של השעה וחצי הזאת, שאחר כך אנחנו משכפלים אותו לבית ספר. לגבי מה שאמרת שוש, אני אחת כפי שהזכיר ניר, אני אחת מצוות המומחים בחינוך במחאה החברתית, וזו הנקודה שהכי עלתה בכל האוהלים, בכל המקומות שדיברו על בעיות חינוך, דיברו על התמקדות בהישגים. שנכון, בית הספר היום לא מחנך, לא מקנה ערכים, לא מטפח אישיות, בית הספר בקושי מלמד, והוא מתמקד בהישגים, במיוחד לאור כל הנושא של המבחנים הבינלאומיים, שאנחנו רוצים להוכיח את עצמנו, ואז יש דגש יותר על הישגים ועל מבחנים וזה, וזה אחת הנקודות שהמחאה החברתית דרשה לשנות בעצם. נקודה שנייה שרציתי להתייחס אליה, שלמה, שכחתי בהתחלה, אמרת שבפינלנד כל מורה הוא חוקר ותואר שני עם תזה וזה, מה שקורה היום במכללות בארץ זה הפוך. כל התוכניות של ה-MED אפשר לסיים היום תואר שני בלי תזה, אפשר לסיים עם סמינריון. יש עכשיו אישור, כבר יש ועדה להעין תזה. אבל זה באמת, זה, אני מנחה עבודות לתואר שני באורנים, ואני רואה איזה עבודות אפשר להסתבק בהן, עבודות סמינריונים, פשוטות, לא... זה עבודה שאפשר לא לגמור עם תואר שני, נכון. וזה בניגוד למה באמת ש... טוב, אלה שני נקודות. אני אתייחס בקצרה למה שהדובר האחרון אלה, אייל, לגבי סדירויות. שגם באמת בליווי מורים בהתפתחות מקצועית נדרשת סדירות אחרת מהקיים. באמת הסדירות שאנחנו מכירים זה אותן השתלמויות משמימות ששי דיברה עליהן בתחילת הדברים. גוף חינוכי שמציע מסגרת למידה למורים שלא מאפשרת למידה משמעותית. והסדירות שאנחנו מאוד חותרים, ואני חושבת שכל המערכת צריכה לחתור אליה, זה שאם מורה צריך ללמוד ולהתפתח, צריך לאפשר את הסדירות של זמן במרחב של פניות מחשבתית, רגשית, לשתף את העמיתים, לחשוב בעצמו, לא יכולה להתקיים בין לבין בהפסקות או ככה במסגרת של שעה בתום יום לימודים. אז גם סדירויות עבור המורים. רק במשפט אחד, אני כן רוצה להגיד שכל בית ספר בעצם הוא קהילה. ושיש בו תלמידים ותלמידות ומורים ומורות ועובדי מנהלה ויש הורים ועוד כל מיני אנשים והשכונה כמובן, ואם בעצם הקהילה הזאת יכולה ליצור בעצמה כן חלק מהחומרים מהמחקר כן מהלמידה, אז הופכת להיות בעצם קהילה שיש בה שייכות של כולם ולא ניכור שמה שקורה היום כן, ובמובן הזה באמת לקהילה יש המון המון כוח בליצור באמת את השינוי ובאמת להרגיש חלק ולהיות משמעותיים בתוך תהליך העבודה. אני רוצה שלושה משפטים לשלושה דברים. אחד, יכול להיות לומר משהו לחגי, שאתה קודם שאלת על זה. מערכת המכללות לחינוך, מעצם העובדה שהיא עוסקת במקצוע שהוא חינוך, היא מוכרחה לעבוד בשתי מערכות. השאלה של שייכות לבטאת היא שאלה תקציבית, כי מבחינת חנית זה בכלל מל"ג, זה לא בטאת. כבר היום. זה כבר היום ככה. לא. אז כך שזה לא מהווה מכשול גדול מדי, ואפשר להגיע להסדרים גם עם משרד החינוך, אני רוצה בסוגריים להגיד לך שלא בטוח שכדאי. ודאי לא עם מה שקורה היום שם. לגבי שאלת הסדירויות, שאני חושב שגם היום במסגרת מה שקיים ניתן לשבור את הסדירויות.
ובמכללה שלי לא תוכנית אחת ולא שתיים, היו תוכנות תוכניות ששברו סדירויות ושברו אותן בצורה די גורפת, כך שזה עניין של אומץ, זה עניין של מחשבה פורצת גדרות, זה עניין של לקרוא לדברים בשמות אולי קצת אחרים שאפשר יהיה לעשות את זה, בהחלט הדבר הזה אפשרי. הדבר השלישי נוגע לשאלה של טכנולוגיות שאתה העלית. אני חושב שאי אפשר היום לבנות מערכת נכונה של הכשרת מורים שלא תשאל את עצמה איך היא משתמשת נכון בזה. היום יש כיתות בעולם שזה כלי הלמידה שלהם. לא לוח, לא גיר, לא שום דבר, זה. והכל נעשה דרך הדבר הזה. מי שקשר למאדרין עוד הולך לאייפד. ואנחנו, בעוד 5 שנים גם זה יהיה מיושן. אנחנו מוכרחים ללמוד, ללמד אחרת בעידן אחר. הקונץ או הדבר הבעייתי פה שאף אחד לא יודע איך עושים את זה. ולכן זה דבר שיבנה. מה? הילדים לא יודעים, לא יודעים איך ללמד את זה, ואיך ללמד באמצעות זה. הם יודעים איך לתפעל את זה, זה נשאר ברמה הטכנית. התפיסה הפדגוגית סביב הסיפור הזה מחייבת עוד הבהרה. ודבר אחרון והלאה, אני חושב שאנחנו כן רוצים מורה משכיל. אנחנו לא רוצים מורה שלא יבין כלום ולא ידע כלום, והידע שלו יהיה מהעיתון שהוא קרא שלשום. וככל שאדם לומד יותר, הוא בכל זאת נהיה משכיל יותר. הבעיה היא לבחור את אותם משכילים שאיך שאת אמרת, יש להם גם תחושה של שליחות. וזאת השאלה הקשה. טוב, חגי, שלמה כבר ענה לך את התשובה הפשוטה. יש תשובה יותר ארוכה, ואני אשמח לקבוע איתך פגישה להסביר לך אותה, כי זה הרבה יותר מורכב. מכל מקום אין לזה שום קשר לא להפרטה ולא להתנתקות ולא לאידיאולוגיה. זה סיפור של כסף, משאבים ואוטונומיה ניהולית. שמה זה נתחיל, שמה זה נאמר. אקדמיזציה. אקדמיזציה זה לא מילה גסה. אקדמיזציה התחילו ב-1981 אחרי דוח ועדת עציוני במטרה לקדם את מעמד המורים. וטוב שעשו את זה. המהלך שנעשה רק כך ועדת המתווים לקח את זה עוד צעד, כי היום כבר תואר ראשון לא מספיק ולא נחשב, וכל הפרופסיות זזות לתואר שני, תואר ראשון סטנדרט. ולכן מה שעשינו במתווים זה אפשרנו את המאסטר טיצ'ינג, אפשרנו נתיבים שמשדרגים את המקצוע, וזאת מגמה כלל עולמית, כל העולם, כל מדינות ה-OECD הולכות לכיוונים האלה. כך שאין לזה שום קשר לכאילו, אם זה אקדמי, אז זה אנטי-פדגוגי. או זה לא יכול להיות פדגוגיה מתקדמת או פרוגרסיבית, אם זה אקדמי, אין שום קשר בדברים. אקדמי נותן לזה את ההקשר של מה שנקרא תשתית, ובתוך זה יכולות להיות אידיאולוגיות שונות כאלה ואחרות. לגבי הסדירויות, אני מוכרחה לומר לך שגם אצלנו במכללה יש מה שנקרא שבועות של עבודה מעשית שהם אינטנסיביים מהבוקר עד הערב, רק התנסויות בשדה וביקורים בשדה, יש סדנאות עומק, יש מרתונים, יש כל מיני דברים. נכון שה-bread and butter של התוכנית זה קורסים שהם או כפולים במערכת או שנתיים, יש כל מיני, אבל יש לא מעט הזדמנויות לדברים אחרים, שלא לדבר על העניינים של עבודה מעשית והסמד שמלווה את זה וכו', ואולי צריך לעשות יותר. פה אני יכולה להגיד שהרבה פעמים דווקא סגל הוא הגורם שמקשה על השינוי, סגל לא רוצה לעבוד בתנאים המתזזים האלה, וזה לא פשוט. שוש, כן, אני אתמול היה כלכליסט, אני מתנגדת גם לבחינות הבגרות. אני חושבת שאנחנו הפכנו למעצמת טסטולוגיה מההתחלה ועד הסוף, מהמיצבים, דרך הטימס, פיזה, פרלס, והבחינות פנימיות והבחינות מגן והבגרויות, ואנחנו בעצם לא לומדים, לא מלמדים ולא לומדים. והלוואי, ואני אגב מאוד מאוד מתנגדת למהלכים שוורה מובילה, ואת מאוניברסיטה, לא שמעתי את קולות האקדמיה מאוניברסיטה שקוראות חמאס נגד התהליך הזה, ונגד זה שיהיו בגרויות רק במקצועות מסוימים, שבגלל שזה נוח לאוניברסיטה כמקצועות כניסה. לא, למערכת החינוך יש את המטרות שלה, היא צריכה להוציא אנשים שהם אזרחים, משכילים לחברה, ושהאוניברסיטאות ישברו את הראש איך הם מקבלים את התלמידים. זה היה כתוב אתמול בכלכליסט. קיבלתי טלפונים ממשרד החינוך מאנשים מאוד בכירים, יישר כוח, אנחנו בתוך המערכת, אסור לנו להגיד את זה, טוב שאמרת את זה. אני מאוד מסכימה עם מה שאת אומרת.
ודבר אחרון שרציתי לומר לגבי הסטטוס למדריכים הפדגוגיים ולאומנים, אנחנו מקיימים על זה ברמה, מלחמת חורמה במשרד. אבל בהם משום שהדברים האלה תקועים, ואם נותנים לה אלה, צריך לתת גם אלה שלומדים בישיבות. תאמין לי, זה פלונטר שקשה לצאת ממנו. אנחנו כבר שלוש שעות, שנים, נלחמים בזה. יש לנו אומנים, יש לנו יוצרים, יש מומחים, יש לנו שאין להם דוקטורטים, הם לא צריכים, כי מה שהם עושים, הם מומחים בתחום שלהם, לא מצליחים לשדרג את המעמד שלהם בשכר ובדרגות הקידום. ומשרד החינוך והסתדרות המורים בוועדה של הדרגות קידום, גם תקעה את הדבר הזה ככה שאי אפשר לצאת ממנו עכשיו בכלל. אפרופו מי שכאן שיבח את ארגוני המורים. אז על הרבה דברים אתם צודקים, רק המערכת תקועה במקומות שכרגע פשוט לא ניתן לחלץ אותה. תודה. לי יש רק הערה קטנה, אבל אולי לאמנון. לכאורה אנחנו לא מדברים על מהות החינוך. אבל אני אקח המחשה קטנה של מה שאנחנו מנסים לעשות. נגיד שאני רוצה, אני מדבר בחינוך הומניסטי. המסמך שלנו בא לומר, חינוך הומניסטי הוא לא הומניסטי, אם אני אומר ל-human אחד, אתה לא יכול ללמוד את זה, אתה בסך הכל יש לך קישורים למקצוע. ל-human שני אני אומר, בסדר, אתה יכול ללמוד את זה, אבל בהקבצה ג' לא תלמד את הכל, ובעצם הומניזם מלא זה רק להקבצה א'. בירושלים ראש העירייה החליט לשתול עץ, הוא קרא לו עץ מדדים. בעץ המדדים הזה צומחים כל מיני ענפים, זה אמיתי, סיפור אמיתי, מבוסס על סיפור אמיתי. לפני שנתיים הוא החליט לשתול את העץ הזה, יש שם כל מיני ענפים, יש ענף אחד שזה סקר הורים, ענף אחד זה המיצב, ענף אחר זה תוצאות הבגרויות, יש אפילו ענף של אחוזי בגרות, וככה ראש, כך ראש העיר יושב לו, ובסוף כן, יש שם עוד הרבה ענפים, זה עץ מאוד מאוד עשיר, מאוד גדול, והוא יושב עם הטבלאות, וככה הוא מקבל תמונה על בתי הספר בעיר. באמת, אנחנו גם באופן אישי בבית ספר זיו, וככה הרגשנו את כובד משקלו של העץ הזה. אבל למרות הדבר, לכאורה, זה חוץ מהלחצים של משרד החינוך, גם יש עלינו לחצים שמופעלים על ידי ראש העיר. אבל עכשיו משהו אופטימי, זה לא עובד. בגלל שמערכת החינוך, אף אחד לא, הידיים והרגליים, משרד החינוך, כל הבירוקרטיה היא כל כך גדולה, ויד ימין לא יודעת מה יד שמאל עושה, והעירייה, אף אחד לא יודע מה שאני עושה. אני אפילו לא, עד היום לא הצלחתי להבין מי באמת מעסיק אותי, אז אני מחפש את הבוס שלי. אז אני כמורה, ויש עוד הרבה מורים כמוני, שחליטו לנצל את הדבר הזה. אם אנשים לא יודעים, אז אני גם עושה, אני יודע מה הדברים שמצפים ממני לעשות, אני עומד בהם, אני יודע שהתלמידים שלי יעשו השנה בגרות במחשבת ישראל כמו שצריך, אבל אני גם מנצל את הבלגן לעשות קצת מה שאני רוצה. הרבה תלוי ביוזמה, באמת, אני השנה אמרתי, התחלתי לרכז שכבה ואמרנו צדק חברתי, והתלמידים שלי הולכים עוברים ויעברו סדנאות על זכויות אדם, והם ילכו לכנסת, והם יצאו לפעילות, ואנחנו לוח השנה מלא בהמון המון סדנאות ושיח ואירועים, אז הנה אפשר לעשות. גם את השיעורים אפשר להפוך להרבה יותר מעניינים, וזה תלוי באמת, היתרון והחיסרון בזה, זה תלוי ביוזמה של המורה. שיעורי היסטוריה, אזרחות, מחשבת, הופכים הרבה פעמים לשיעורים שבהם אני מלמד מחשבת, וזה כל השיעורים ויכוחים סוערים על ערכים ועניינים. כלומר, יש מקום, אני שומע שאומרים שבית ספר הוא לא מחנך, הוא רק מלמד, זה נכון אולי ברצון של משרד החינוך, אבל יש מקום שזה כן קורה. אני כן מרגיש שבשיעורים קורים דברים, ואני כן מרגיש, אצלנו הרבה פעמים בית הספר מגיעים בבוקר, ואני שנה שעברה הייתי נסער מכמה דברים שקרו במדינה, כל מיני חוקים ובעיות, והבאתי את זה לכיתה, לא לימדתי שעה, והבאתי את זה לכיתה ודיברנו על זה, והרבה מורים עושים את זה אצלנו בבית הספר. זה המון תלוי באווירה שמשודרת מההנהלה, האם זה לגיטימי או לא לגיטימי, והלחץ שמשודר מההנהלה. אבל אני אומר, דווקא בתוך כל הבלגן הזה, כן יש תהליכים שקורים, כן אפשר לחנך, וכן אפשר ללמד. ברור שמשרד החינוך החליט לכפות את רצונו על ידי כל מיני מפקחים ודברים כאלה, אז אנחנו בצרות. אז אנחנו מברכים על כך שמשרד החינוך, ואני רוצה לומר שכן, כן קורים דברים טובים בבית הספר, אני כן מרגיש שהתלמידים, אנחנו עוברים תהליך, אני כן מרגיש את זה, אני כן הרגשתי את זה שנה שעברה, ויש גם תהליך חינוכי שקורה, ולא, לא הכל שחור. אני רוצה להגיב לדברים של פרופסור בק, ואולי זאת גם תהיה איזושהי תשובה לדברים שאמנון אמר. אתה דיברת על הצורך בעצם לתת חינוך טכנולוגי, חינוך שהוא מותאם טכנולוגית לאמצעים שיש היום, וזה דבר שנאמר הרבה.
על המורים שפחות מתקדמים מהתלמידים ופחות מבינים במחשב ופחות מבינים בסמארטפון, אז בהתחלה התחשב לי להגיד משהו תלונתי כזה, להגיד שממש תוך כדי, לא נעים להגיד, אבל אנחנו כמו תלמידים כותבים פתקים, ותוך כדי הערב הזה אני כותבת ליובל אם הוא מוכן לוותר לי מחר בשעה השמינית על מעבדת פיזיקה, כי זה אחד משני החדרים היחידים בבית ספר שיש בו גם מקרן וגם מחשב שמחובר לאינטרנט. אבל לא זה מה שאני רוצה להגיד, כי האמת, אני חושבת שיש כלים נהדרים היום. ויהיה טוב אם מתישהו משרד החינוך יחשוב שמסך טלוויזיה או טייפ זה חלק מציוד בסיסי של כיתה ולא רק לוח וטושים. אבל ממש לא שם הבעיה שלנו. המסכים האלה שממלאים את החיים של התלמידים שלנו משאירים אותם עם חסר מאוד גדול, כי מה שבסוף אנחנו בתור מורים צריכים לעשות זה לא להתמודד עם העודף ידע שלהם או חוסר בידע שלהם במחשבים, אלא עם זה שהם נשארים ילדים, הם עדיין בני אדם, ויש שם קושי רגשי הולך ומתעצם בדור המסכים הזה. ומבחינתי... מה? מוכרחה להכיר את הפייסבוק בשביל לעשות את זה. נכון, אני מכירה ויש לי פרופיל מקצועי בפייסבוק. אבל המטרה בסוף, וזה אולי לגבי מה צריך להיות האתוס החינוכי החדש שבעיניי דווקא משתמע מתוך הדוח הזה, גם אם לא נאמר שם במפורש, לי מאוד ברור שהוא נמצא בבסיסו, וזאת השאיפה הגדולה שלי, זה שהתלמידים שלי יסיימו את בית הספר כשהם אנשים בעלי תחושת ערך עצמי, שאפתנים ואמפתיים. ובשביל זה באמת, זה לא כל כך משנה שאני עדיין נאבקת בתזה שלי, עוד לא סיימתי אותה, אני מקווה שבעניין הזה אולי לא יזמינו אותי לשימוע. וגם אפילו אם לא היה לי פייסבוק, אולי הייתי יכולה להצליח לעשות את זה. טוב, אני גם מודאג מהמשחק. יש לי עוד שעה נסיעה, אני מאוד אקצר, רק שתי הערות. הערה אחת, אני הייתי מציע לא לפתח איזושהי נוסטלגיה מזויפת, בעייתית, למה שהיה בעבר, שלפעמים אומרים עכשיו הכל מבחנים וכלכליזציה של החינוך. זה נכון, קטסטרופה מה שלך היום, אבל זה לא שבעבר זה היה מאוד מאוד שונה. גם אני, לא נעים להגיד, איך אומרים, למדתי לפני כ-40 שנה בבית ספר התיכון, הוא ממש לא היה יותר טוב מבית ספר התיכון שיש לנו היום. ביידיש, שיש איזה ביטוי, כן, לא נלך אליו. בדיוק שאתה אומרים, שבית ספר לא השתנה. בדיוק. לכן, לכן אני אומר, המאבק פה, המאבק שצריך לעשות כאן, הוא לא כנגד המדיניות הזאת שיש היום לשרי החינוך, ודאי שצריך לעשות את זה למי שעמדתו היא שונה, אלא ללכת לשאלות הרבה הרבה יותר יסודיות. והערה השנייה שלי מתחברת לזה, האתגר של לשנות את דרכי ההוראה והלמידה, זה האתגר הכי קשה שיש. קל מאוד להגיד אותו, גם קל מאוד לדבר עליו, אבל ליצור מצב שבאמת מורים באופן שיטתי, לא יוזמה כזו של מורה זה או אחר או בית ספר זה או אחר, מלמדים בצורה הרבה הרבה יותר משמעותית ושונה ממה שכולנו התרגלנו במשך 100+ שנים האחרונות לקיומו של בית הספר המודרני, אין דבר קשה מזה. כל המחקרים מראים את זה, ולכן אנחנו חייבים להחיות את השיח הפדגוגי, את הדיון הפדגוגי ואת ההתנסות בו בתוך בית הספר. ואם אנחנו לא נפתח, או אני רוצה להציע פה כיוון שאנחנו בקרם גם היום מנסים לעשות אותו, כמובן שלא בהיקפים שהיינו רוצים, זה לפתח את כל הנושא של הנחיה פדגוגית פנים בית ספרית. כל הנושא של הנחיה פדגוגית ועבודה באופן שונה, לא רק איך אני מקשיג בגרות קצת יותר, ציונים קצת יותר ולהעלות תלמידים לבגרות, זה כבר למדנו לעשות, לא רע במערכת שלנו, אלא באמת ללמד בצורה אחרת הרבה יותר משמעותית. אם לא נפתח את המורים בתוך בתי הספר, ומתחבר פה לכמה דברים שעלו, לא נוכל לעשות
שום דבר. זה כמובן דורש שינוי סדירויות שהיה לדבר עליו, אבל זה דורש ליצור את המצב הזה, ללמוד, לדבר על זה בבית ספר. בבית ספר כמעט לא מדברים פדגוגיה. אז זה כיוון שאפשר לעשות, הוא נעשה בכמה בתי ספר, וככל שנעשה את זה יותר, וכמובן הכשרת המורים יכולה לתרום לזה, אני חושב שזה יפתח את הדרך, זה לא מספיק, להתחיל לשנות באמת את ההוראה והלמידה בבית ספר, ולא רק לדבר עליה. אוקיי, אני חושב, אני לא אתחיל להתייחס, אני התאפקתי כל הערב, אני אעמוד בזה גם עכשיו. אני רק אגיד שהאתגר, אני חושב שהאתגר שעומד לפתחנו, אני מדבר כרגע בקובע של מי ששותף פה לעוד כמה אנשים לעולם הכשרת המורים, אני חושב שהאתגר הוא באמת לקחת על עצמנו את האחריות כנגד האילוצים, כנגד החסמים, כנגד ההתניות האלה ואחרות, לקחת על עצמנו את האתגר של לנסות לפצח ולהצליח להצמיח באמת מנהיגות פדגוגית שתשנה, שתחולל שינוי, אמנון קרא לזה טרנספורמטיבי, ואין ספק שזה אתגר לא פשוט, שמחייב הרבה יצירתיות והרבה לפעמים גם מרדנות ועוד כמה תכונות. ואני חושב שחלק מהדברים נעשים, בעיקר במכללות, פחות באוניברסיטאות, אבל נעשים דברים כאלה בעולם הכשרת המורים, ואני חושב ששוב האתגר הוא להרבות אותם. אני רוצה להודות רק לסיום, קודם כל כמובן לכל המשתתפים, אני לא אמנה את השמות כי רק זה ייקח אותנו כבר עד המחצית של המשחק, אבל להודות לכל המשתתפים שבאמת נתנו, ככה העירו זוויות שונות ונקודות מבט שונות, ואני חושב שמאוד העשירו את השיח והדיון. תודה לקהל שישב פה בסבלנות רבה ותרם גם בתגובות ושאלות, ותודה רבה לשירה מסמינר הקיבוצים ולירון ממרכז אדווה שדאגו לארגון ולהפקה של הערב הזה. תודה רבה לכולם.